Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war.
אני פותח את הישיבה ה-97 של המשפט. הנאשם ממשיך בעדותו בחקירת שתי וערב. אני מזכיר לנאשם שהוא מעיד עדיין בשבועה. Jawohl, ich bin mir dessen bewusst. כן, אני נותן לעצמי דין וחשבון על כך. כן, בבקשה, עזה. ובכן, הפסקנו אתמול בעניין היועצים היהודיים והמטפלים בבעיות היהודיות בארצות הכיבוש. כן. התרגום אז אני היא- רוצה שזה יתורגם עכשיו? כן, כן. בבקשה. מה... טוב, אתם הייתם צריכים להודיע לי את זה מקודם, נכון? לא להפתיע אותנו בצורה כזאת. אז מה המצב עכשיו? אתה אינך יכול להספיק את הכל. כן. טוב, נצטרך בשעת הדחק, כן? שהשאלות תתורגמנה בתרגום סימולטני והתשובות בתרגום קונסקוטיבי. כפי שבית המשפט יראה. כנראה שאין אפשרות אחרת. טוב. אבל מר רוזן, את זה היה צריך לברר קודם. אני מצטער, לא ידענו. כן. טוב, אז אם כן, זה תורגמו דברי היועץ המשפטי עכשיו? טוב, אדוני... אולי יוכל היועץ המשפטי לחזור עוד פעם. כן, בבקשה. ובכן, אתמול הפסקנו בעניין הישיבות שקיימת עם המטפלים בעניינים היהודיים בארצות הכיבוש השונות. Jawohl. כן. מתי הודעת להם לראשונה מה גורל היהודים הנשלחים בדפורטציות? Offiziell wurde diesbezüglich überhaupt nichts mitgeteilt. רשמית לא הודיעו על כך בכלל. ולא רשמית? Ich habe es Ihnen nicht gesagt, aber ich nehme an, dass sich das im Laufe der Zeit rumgesprochen hat. Das ist ganz klar. אני לא אמרתי להם זאת, אבל אני מניח כי במרוצת הזמן דובר בכך. זה ברור לגמרי. ולכן הם ידעו במרוצת הזמן. Ob es jedem bekannt war, ich weiß es nicht. Es mag Leute gegeben haben, die es nicht geglaubt haben mögen. Ich weiß es nicht. Offiziell wurde es nicht bekannt. Es ist selbstverständlich, dass die Sachbearbeiter im Dezernat es gewusst haben. Das ist klar. Ich meine unter Sachbearbeiter wie Günther, Suhr, Wisliceni, ja, die waren ja nicht Sachbearbeiter im Dezernat gewesen. Aber Wisliceni hat es selbstverständlich gewusst. Er sagt es ja sogar. Novak, Novak war ein kleiner Sachbearbeiter, weiß ich nicht. Er hat an sich nur, fast nur Fahrplanangelegenheiten bearbeitet. Was er sonst bearbeitet hat, weiß ich nicht einmal. Zepf, Zöpf, das nehme ich wohl an. אם לכל אחד היה ידוע זאת, אינני יודע, אולי היו כאלה שלא האמינו, אבל מן הסתם ידעו כולם. רשמית לא הודיעו להם. עובדי המדור, אדוני שואל, עובדי המדור, כן, הכוונה לגונטר, עובדי המדור ידעו, זור, וסליצני לא היה מעובדי המחלקה, אבל הוא ידע, כן,
הוא ידע, הוא אומר הרי זאת גם בעדותו. נובק היה עובד מדור קטן מדי ואינני יודע אם בכלל ידע, הוא כמעט ורק עסק בלוחות היסעים. אני מניח שכן. בישיבות אלה היו המשתתפים השונים מביעים את בעיותיהם, מקבלים ממך הנחיות, ואתה היית הפוסק בעניינים אשר הוצגו בפניך. Das stimmt alles bis auf das Wort, dass ich der Entscheidende in diesen Angelegenheiten gewesen wäre. זה הכל נכון, פרט למילה שהייתי אני הפוסק בעניינים אלה. נו טוב, תראה, כאשר למשל דנקר אומר בתף 404 שלפי בקשתו הועלתה בעיה מסוימת und SS-Obersturmbannführer hat Folgendes festgestellt. זה כבר בעמוד הראשון. תסתכל, האם זה לא נכון? ב-SS Obersturmbannführer קבע כלהלן. Das ist richtig, man muss die Vorgeschichte kennen, dann wird man auch diesen Vermerk verstehen. זה נכון, אך יש לדעת את התהליך שקדם לכך, אז גם תובן תרשומת זאת. טוב, אבל זה נכון. Folgendes festgelegt. Ja, es ist richtig, aber ich habe es nicht entschieden. Es geht aus der gesamten Vorgeschichte heraus. כן, אבל אני לא הפרעתי לדבר, הדבר מסתבר מתוך כל התהליך שקדם לזאת. Ich kann sie jederzeit bekannt geben, aber ich nehme an, sie ist ohnehin bekannt, die Vorgeschichte zu diesen Angelegenheiten. אוכל תמיד להודיע מה קדם לכך, אבל אני מניח שבית המשפט יודע את התהליך שקדם לעניין זה. טוב. אתה היית קובע לאנשים הללו מתי עליהם להתייצב בפניך שוב, נכון? לשיחות סיכום וכדומה. No. Die Besprechung konnte nicht ich anberaumen, die musste der Amtschef anberaumen. Aber ich hatte alles zusammen, was auf dem Programm stand. Das ist ganz klar. את הישיבות לא יכולתי אני לקבוע, אלה קבע ראש המשרד, אולם אצלי היה ביחד כל מה שעמד לדיון, זה ברור. ובכן, כאשר דנקר אומר בתף 419, 585 שלנו, בעמוד השני, בפסקה האחרונה, Referat 4b4 der RSHA SS Obersturmbannführer Eichmann hat angeordnet, dass sich die beteiligten Referente am 2.7.42 erneut in Berlin zur Schlussbesprechung zu melden hatten. Sie nachon oder nachon? Zu melden haben. Das ist richtig, jawohl. Das ist ganz klar. זה נכון, כן, ברור, זה ברור לגמרי. המובאה. המשרד הראשי לביטחון הרייך, המחלקה 4ב4 ציוותה שעל כל ראשי המחלקות להופיע ב-2/4/42 שוב ולהתייצב בברלין. והמחלקה הייתה נותנת להם הוראות סופיות ומחייבות, נכון? Jawohl, nachdem das Dezernat vom Amtschef 4 diesbezüglich die Weisung erhalten hat, selbst die Weisung erhalten hat. כן, לאחר שהמחלקה קיבלה מראש משרד 4 את ההוראות, בעצמה קיבלה את ההוראות. האם מילר השתתף באחת מן ההתייעצויות הללו? Mir ist nicht bekannt, dass Müller an einer dieser sogenannten kleinen Besprechungen teilgenommen hat. לא ידוע לי שהשתתף מילר באחת הישיבות הללו הקטנות כביכול. Er hat einmal an einem Abend teilgenommen,
wo auch dienstliche Angelegenheiten besprochen wurden. Dieses eine Mal ist mir in Erinnerung. סליחה, לא כביכול, שכונו קטנות. כן. פעם השתתף בערב אשר בו דנו גם בענייני שירות. זה ידוע לי, אבל לא עוד. המחלקה הייתה קובעת גם איזה יהודי יישאר בינתיים במחנה איסוף ואיזה לא יישאר, או איזה סוג יהודים יישאר ואיזה לא יישאר, נכון? Ich möchte das gründlicher umreißen. Die Ausnahmebestimmungen, die in den Richtlinien verzeichnet sind, die hat das Dezernat 4b4 an die Stellen nach außen bekannt gegeben und durchgegeben. Jawohl. Und darin waren Bestimmungen, aber glaublich nicht solche, dass sie in Lager zusammenzufassen sind. Soweit gingen, glaube ich, die Richtlinien nicht. Ich weiß es aber nicht genau auswendig. ברצוני לומר את הדברים בצורה יסודית יותר. כל ההוראות היוצאים מן הכלל, החריגים, אשר היו בהנחיות בקווי היסוד, הועברו על ידי המחלקה אל תחנות החוץ, אל רשויות החוץ. כן, אבל הוראות אלה הועברו, אך אינני חושב שהיה כלול כאן עניין ריכוז למחנות. אבל אני יודע זאת בעל פה. תזכור שפעם התעוררה שאלה של היהודים שישבו במחנה פיכט בהולנד ועסקו בעבודת החימוש, בתעשיית החימוש הגרמנית. ורנר הציע להשאירם. אתה זוכר מה הייתה תשובת המחלקה? Ja, da ist mir etwas bekannt. Da liegen Dokumente hier vor. מה הייתה התשובה? נניח את הדוקומנטים. Kann ich auswendig nicht sagen, weiß ich nicht. Aber ich habe es ja hier gelesen. Nur kann ich im Augenblick dazu nicht Stellung nehmen, weil ich es nicht נכון weiß. שהתשובה הייתה אין זה בא בחשבון? מיני וביה? Ich glaube mich zu entsinnen, es handelt sich um die Diamantenarbeiter oder so ähnliches. Wenn das die Diamantenarbeiter sind... לא, לא, Rüstungsindustrie. Jedenfalls, was in diesem Dokument steht, das ist richtig. המסמך הוא אדוני 554, 591 שלנו בעמוד האחרון. כן, כאן ידוע לי דבר מה. זה במסמכים. אינני יכול לומר בעל פה, אבל אני קראתי זאת כאן. נדמה לי שאני זוכר בערך שהמדובר אולי בעובדי היהלומים. מכל מקום, מה שכתוב במסמך זה נכון. והאנשים האלה, הפעילים בארצות חוץ, היו עומדים לפי הנחיותיך גם במגע הדדי האחד עם חברו, כדי לתאם את הביצוע. Kamen gegenseitig in Kontakt, dürfte glaublich für die Westgebiete Holland, Belgien, Frankreich alleine stimmen. Sonst, denke ich, haben sich diese Leute jeweils nur in Berlin getroffen. Und auf Weisung... Bitte? Holland, Belgien, Frankreich, gegenseitig im Kontakt. Das habe ich den Dokumenten hier entnommen, ja. Sonst hätte ich es auch nicht mehr gewusst. מגע הדדי, נדמה לי שהביטוי הזה יפה רק לגבי האנשים בשטחי המערב, דהיינו בבלגיה, בהולנד, בצרפת. האחרים מן הסתם נפגשו רק בברלין. לגבי בלגיה, הולנד וצרפת, כן, זאת למדתי כאן שוב מן המסמכים, לא זכרתי זאת.
Und sie arbeiteten nicht ausschließlich nach den Richtlinien, die sie vom Reichssicherheitshauptamt bekamen, sie arbeiteten auch nach den Richtlinien, die sie von ihren eigenen höheren SS- und Polizeiführern bekamen, in Verbindung mit den zuständigen Hoheitsträgern. והוראות והנחיות קיבלו לא רק מן המשרד הראשי לביטחון הרייך, אלא במקביל גם קיבלו הוראות מן המפקדים הבכירים של האס-אס והמשטרה ומחשובי המפלגה והמדינה באזוריהם. האם לא שמענו מפיך רק אתמול, כי למשל לגבי הנהגת אות היהודים, הם היו צריכים להנהיג את זה בעת ובעונה אחת בכל הארצות אשר פעלו בהן לפי הוראות המחלקה שלך? Jawohl, das habe ich gestern gesagt. Ich glaube es wenigstens, dass es richtig ist. Ich weiß es jedoch nicht genau, denn es sind auch Akten hier, woraus hervorgeht, dass irgendwie höhere SS- und Polizeiführer das angeordnet haben. Diese Sachen kommen mir durcheinander. Die Materie ist so groß, als dass ich da auswendig auf alle Sachen gründliche Auskunft geben kann. Aber ich glaube, dass in Frankreich die Verordnung der höhere SS- und Polizeiführer erlassen hat. Denn nicht alles, was in den besetzten Gebieten an Judenmaßnahmen geschah auf Anordnung des Reichssicherheitshauptamtes oder gar auf Anordnung des Amtes 4. כבר אמרתי אתמול, אבל אני חושב שאינני יודע בדיוק. המסמכים נדמה לי מלמדים שגם מלפני המפקדים הבכירים של האס-אס והמשטרה יצאו הוראות אלו. אני עשוי כאן עלול לערבב דברים, הלא רב מדי הוא החומר מכדי שאתן תשובות יסודיות. נדמה לי למשל בצרפת היה מפקד האס-אס והמשטרה הבכיר נותן ההוראות. לא בכל השטחים הכבושים היו הוראות בענייני אמצעים הננקטים נגד יהודים באות מן המשרד הראשי לביטחון הרייך או אפילו מן המשרד 4 שבו. אבל בהתייעצויות האלה היו נקבעות גם הסנקציות אשר תוטלנה על עבריינים שיסרבו או יימנעו מלשאת את אות היהודים, נכון? In den Richtlinien, die gültig waren für die besetzten Gebiete oder für das Reichsgebiet? בהנחיות התופסות החלות על השטחים הכבושים או על שטח הממלכה. אני מדבר על ההתייעצויות לגבי השטחים הכבושים. Richtlinien bezüglich der besetzten Gebiete zur Kennzeichnung, die hat das Reichssicherheitshauptamt, soviel ich weiß, überhaupt nicht erlassen, sondern das haben die jeweiligen höheren SS- und Polizeiführer gemacht. בכלל לא הוציא המשרד הראשי לביטחון הרייך הוראות והנחיות לשטחים הכבושים בדבר נשיאת אותות ההיכר, אלא הנחיות אלו, הוראות אלו יצאו עד כמה שידוע לי מלפני המפקדים הבכירים של האס-אס והמשטרה. Ich habe jedenfalls nichts anderes hier beim Studium der Dokumente gefunden. אני שואל על סנקציות שנקבעו בהתייעצויות. קבעתם ביניכם, יהודי אשר לא יישא את אות היהודי לאחר שיוטל, יהא עונשו כך וכך, נכון? האוזן, אינני רוצה כמובן להתערב בשיטת החקירה, אבל לפעמים אולי בכל זאת יותר פשוט להגיש קודם את המסמך. הלוא אין פה הפתעות, הנאשם מכיר את המסמכים האלה. זה היה לפעמים מקצר. כמובן לפעמים יש לאדוני אולי סיבה מיוחדת לא להגיש את המסמך קודם, אבל למשל במקרה כזה, מדוע לא להראות לו את המסמך? אולי יש סיבה במקרה זה, כבודו. אני באמת אשתדל לעשות כך. כן.
טוב, ובכן, מה עונה הנאשם על השאלה שנשאלה בדבר סנקציות על אי נשיאת אות היהודים? אולי הוא עוד לא הגיע לזה. כן, אז זאת הצהרה. מה תשובת הנאשם לשאלה שנשאלה על סנקציות על אי נשיאת אות היהודים? האם זה נכון שסנקציות אלה נקבעו במשרד 4B4 ומשם ניתנו הוראות ליועצים מחוץ לגרמניה? עד לתקלה. Was ist die Antwort des Angeklagten? Aha. Was ist also die Antwort des Angeklagten auf die Frage, die gestellt wurde? Welche Strafen, האם נקבעו... רגע אחד, קודם כל צריך פה לברר מה התקר הטכני הזה, כן? setzen Sie sich. Also אין שם איש. תבקש שם אחד מהם, אם זה באוזניות. טוב, בסדר. שקט. jawohl. האם בהתייעצויות אשר קבעתם נידונו סנקציות לגבי יהודים אשר לא יענדו את אות היהודים? Das weiß ich nicht. Wenn das in den Dokumenten steht oder in den Besprechungsprotokollen steht, dann ist das auch richtig. Mehr kann ich nach so langer Zeit dazu nicht sagen. אינני יודע אם זה כתוב במסמכים, אם זה כתוב בפרטי כל הישיבות, אז זה בוודאי נכון, יותר לא אוכל לומר אחרי זמן כה רב. עמדת עם האנשים האלה במגע שוטף גם תוך מילוי תפקידם, בטלפון, במכתבים ובמברקים, נכון? Jawohl, das stimmt. כן, זה נכון. ומדי פעם בפעם היית גם נוסע ומבקר את עבודתם במקום. Gemäß dem Befehl meines Vorgesetzten fuhr ich auch von Zeit zu Zeit an die verschiedenen Stellen, jawohl. לפי פקודת הממונה עליי גם נסעתי מפעם לפעם למקומות השונים, נכון. כמה פעמים היית בצרפת? Das kann ich heute unmöglich sagen, ich muss hier eine Zahl aus dem blauen Dunst hernehmen. בערך. זאת אין לי כל אפשרות לומר כיום, הייתי צריך להמציא איזשהו מספר. Es ist egal, ob ich sage 5 oder 10 Mal, ich weiß es nicht. לא חשוב אם הוא אומר אני 5 או 10 פעמים, אינני יודע. לא, זה No, חשוב. 10 Mal ist übertrieben natürlich. לא, 10 פעמים זה כמובן מוגזם. Es ist nach dieser Zeit unmöglich, מדוע? לך הזמן, זה בלתי אפשרי. weil sich ein Mensch, der nach 20 Jahren über irgendetwas aussagen soll und dessen Gehirn in der Zwischenzeit viele und tausendfältige andere Eindrücke aufgenommen hat, sich an die Details eben nicht entsinnen kann. Ich habe mich nicht hingesetzt und habe mir jede einzelne Dienstreise gleich nach 1945 rekapituliert. Selbst damals wäre es wahrscheinlich nicht möglich gewesen, im Jahre 45, wenn ich da selbst angefangen hätte. Aber es ist, ich will ja kein Geheimnis draus machen, deswegen sage ich eine Zahl, es kann 5 Mal, es kann 10 Mal sein, obwohl ich nicht glaube, dass es 10 Mal gewesen ist. Zwischen 5 und 10 sagen wir, ja? Wenn ich eine Zahl sagen muss, dann will ich diese Zahl mal nennen, obwohl ich mich für diese Zahl auch nicht verbürgen kann. Gut. כי אדם אשר עליו להעיד אחרי 20 שנה על משהו שקרה, איננו יכול
לעשות זאת בדיוק, הרשמים אינם כל כך רשומים בזיכרונו, אין לו פרטים, הלא לא ישבתי ורשמתי את נסיעות השירות שלי לאחר שנת 45, אפילו אילו אז בשנת 45 הייתי יושב לשחזר לעצמי את נסיעות השירות שלי, אינני חושב שהייתי יכול לעשות זאת, אבל אינני רוצה לעשות סוד מזה. אני יכול לומר 5 עד 10, לא, בוודאי לא 10, אבל אם עליי לנקוב במספר, אז אנקוב במספר הזה, אף על פי שאינני יכול להיות ערב לנכונותו. היית גם בהולנד. Ja, weil wenn ich sage, ich war in Frankreich, so gilt das gleichzeitig für Holland, denn das wurde meistens verbunden. אם אני אומר, כן, אם אני אומר שהייתי בצרפת, אז המדובר הוא בדרך כלל גם בהולנד, כי הדברים באו ביחד בדרך כלל. היית גם בבלגיה, לא? Da war ich, so viel ich weiß, nur einmal. Durchgefahren bin ich öfter, aber in Belgien dienstlich war ich nur einmal. Und zwar war das, ziemlich genau kann ich das sagen, kurze Zeit nachdem eine Spitfire das Dienstgebäude im Tiefangriff beschossen hatte. Das Dienstgebäude des Befehlshabers der Sicherheitspolizei des SD. בבלגיה עברתי פעמים אחדות, אך ביקרתי בשירות רק פעם אחת. אפילו זוכר אני די בדיוק מתי זה היה זמן קצר לאחר שבניין המשרד נפגע על ידי יריות של ספיטפייר שהנמיך טוס בניין השירות של מפקד משטרת הביטחון וה-SD. היית גם בסלובקיה. In der Slowakei war ich auch, jawohl. כמה פעמים שם? In der Slowakei war ich wissentlich zweimal. Davon einmal bei dem slowakischen Innenminister Mach. בסלובקיה הייתי ביודעין פעמיים, מזאת פעם אחת אצל מיניסטר הפנים הסלובקי מח. אם אתה כבר מזכיר ביקורים, לא נפגשת עם טיסו, עם טוקה? Nein, Tuka sollte ich irgendwie, glaube ich, besuchen, oder der Brief galt Tuka. Jedenfalls hatte ich damals, und ich erinnerte mich erst auch wieder dran, als ich die wislizenische Aussage gesehen habe. Selbst habe ich mir eingebildet, ich habe sowohl Tiso gesprochen, wie auch Tuka gesprochen und Mach gesprochen. Aber es ist dann so gewesen, dass ich den Brief von Heiderich dem Gesandten abgeben wollte und dann genötigt wurde, zu Mach zu gehen. Ich wollte also nicht die Besuche bei diesen Ministern machen, und das sagt Wisliceni an einer Stelle aus, und das stimmt auch. Ich wurde damals von der Gesandtschaft aus genötigt. Und zwar, das Datum weiß ich auch ganz genau, das war der Tag, an dem gegen Heydrich das Attentat veranstaltet wurde. אז כששיחקת בכדרת. Nein, in der Kegelbahn. Nicht wahr? כנראה כדורת, כן. אולי זה יעזור לתורגמן. Am Abend. Jawohl. כן. לא, אני הייתי, המדובר היה שאבקר אצל טוקה, או שהמכתב היה מופנה אל טוקה, אינני זוכר, אני נזכרתי בדברים רק לאור עדותו של ויסליצני. אני דימיתי בליבי שהייתי גם אצל טיסו, גם אצל טוקה וגם אצל מח. העניין היה ככה, את מכתבו של היידריש היה עליי בעצם להעביר אל הצירות הגרמנית, אלא שלאחר מכן הוכרחתי לבקר אצל מח. אני לא רציתי בכלל להיפגש עם המיניסטרים האלה, ומיסליצני גם מוסר זאת בעדותו,
ודבריו שם נכונים. הצירות היא אשר אילצה אותי, ואני גם זוכר את התאריך בדיוק, היה זה היום אשר בו נערכה ההתנגשות בהיידריש. כן, משחק בחדורת, בערב, כן. ברומניה היית? In Rumänien war ich während der Kriegszeit nicht, da war ich nur im Jahre 1937, sonst nie. Und wenn man von dem Ort Neu-Arad absehen will und von dem Raum von Groß-Nikolsburg, wo ich 1944 war, aber dieses Gebiet hatten um diese Zeit die Ungarn besetzt gehabt und das hatte nicht אינני מדבר על השטח הזה, אני מדבר על השטח שהיה תחת שלטון רומני. לא היית אם כן בשטח כזה בזמן מלחמת העולם השנייה. Nein, war ich nicht. ברומניה לא הייתי בשנות המלחמה, ביקרתי שם פעם אחת ב-1937. אם אין מחשיבים את הביקורים בנוי ערד וגרוס ניקולסבורג, אשר בהם הייתי בשנת 44, אבל אלה הרי היו שטחים שהיו תפוסים בידי ההונגרים. לא הייתי. לקה רצה שתבוא, אבל אתה העדפת לא לבוא. Jawohl, das habe ich den Akt entnommen. Selbst hätte ich mich daran nicht mehr erinnern können. כן, זה למדתי מתוך המסמכים, בעצמי לא הייתי נזכר בכך. באיטליה היית? In Italien während des Krieges, wenn man von dem italienisch besetzten Teil Südfrankreichs absehen will, war ich während des Krieges nicht in Italien. באיטליה, בזמן המלחמה, אם אין מביאים בחשבון את שטח דרום צרפת הכבוש בידי האיטלקים, לא הייתי באיטליה בזמן המלחמה. ובאותו שטח הכבוש בידי האיטלקים היית? Jawohl, da bin ich ich glaube, das war muss Herbst 43 gewesen sein, auf Befehl Müllers hingefahren, und zwar als Fortsetzung gewissermaßen seiner eigenen Reise nach Rom. Ich glaube 43 war es. כן, שם הייתי, נדמה לי שזה היה, כן, זה מן הסתם היה בסתיו 43, שם נסעתי לפי פקודת מילר, במידה מסוימת כהמשך נסיעתו של מילר לרומא. נדמה לי שזה היה ב-43. אתה רצית לפגוש את לו ספינוזו? Mir ist nur noch bekannt über den Auftrag, den ich bezogen habe, dass es sich darum handelte, an Ort und Stelle bei den Kommandeuren festzustellen. זאת לא התשובה לשאלתי. אני שואל אם ביקשת והשתדלת לפגוש את לו ספינוזו. Nein, mit Lo Spinoza habe ich nichts zu tun gehabt. ואף פעם לא השתדלת לפגוש אותו. Ich hatte ihn nicht zu treffen gehabt, sondern aus den Akten geht hervor, dass Müller ihn zu sprechen wünschte und dass ich darin eingeschaltet war und offenbar dem Auswärtigen Amt hier auf dem Schriftwege irgendetwas Diesbezügliches mitgeteilt habe. Etwas anderes habe ich nicht daraus entnommen. Aber die Reise Müllers nach Rom stand damit im ursächlichen Zusammenhang. עוד זכור לי שהפקודה שהייתה לי היא להיוודע אצל המפקדים
לא היה לי כל עניין עם לו ספינוזו. לא היה עליי להיפגש איתו, אך מן המסמכים מסתבר שמולר רצה דבר מה ולא ספינוזו, וכאן היה עליי לעשות דבר מה, וזה במכתב אל מיניסטריון החוץ, זה בקשר ישיר עם נסיעתו של מולר לרומא. אני מראה לך את תף 482, תף 483, 950 ו-875 שלנו. האם לא תרצה לתקן תשובתך? Ich brauche zu dieser Akte meine Stellungnahme nicht revidieren, Herr Generalstaatsanwalt, sondern ich darf zum Verstehen dieser Urkunde, die aus dem Zusammenhang gerissen ist, auf eine Serie von rund 20 Dokumenten, die zeitlich hintereinander geordnet sein müssen, hinweisen, und dann geht der ganze Sachverhalt klar hervor, dass ich persönlich mit diesen Sachen nichts zu tun habe, sondern dass Müller diese Angelegenheiten mit dem Auswärtigen Amt und mit Knochen in Paris behandelt hat. Wenn es gefällig ist, dann bin ich gerne in der Lage, die Staatsanwaltnummern dieser 20 Dokumente anzugeben, und beim Studium der Dokumente ergibt sich der ganze Sachverhalt sehr klar und sehr einfach. אין לי מקום לחזור בי מדבריי בעדותי, אלא כדי להבין את המסמך הזה יש לעיין בכ-20 מסמכים המסודרים לפי סדרם, לפי תאריכיהם, ואז מתברר העניין כולו בבהירות רבה, ומסתבר שלא היה לי אישי כל קשר בפרשה הזאת. זה היה עניין של מולר בקשר עם מיניסטריון החוץ בפריז. אם רצוי לתביעה אוכל לנקוב במספרי התביעה, במספרים השוטפים המקוריים של 20 המסמכים האלה, ומתוך עיון ולימוד בהם יוברר המצב. אתה היית אוברשטורמבנפירר, נכון? Jawohl, Herr Generalstaatsanwalt. כן, אדוני היועץ המשפטי. זאת היא דרגה שמקבילה, כפי שאמרת, לסגן אלוף בצבא. Jawohl, das stimmt. כן, זה נכון. ובשירות אזרחי לאוברגירungsrat. Jawohl, das stimmt auch. כן, גם זה נכון. בתור כזה לא הייתה לך שום סמכות פיקוד? Es stand mir das Weisungsrecht das heißt das Ausführungsrecht eines Referenten zu. Das stimmt, das habe ich auch gesagt. Aber ich habe von diesem Ausführungsrecht von Haus aus keinen Gebrauch gemacht. Denn, und ich musste mich hier wiederholen, warum, ich sagte es schon einige Male, und zwar habe ich es mit einer solchen Konsequenz durchgeführt, dass ich dieserhalb über das Referat hinaus bekannt geworden bin. זכות ההוראה, זאת אומרת, זכות הביצוע במידה מסוימת הייתה לי בתור ראש מחלקה, זאת כבר אמרתי, אולם מעיקרה לא נזקקתי לזכות זאת. עליי יהיה כאן לחזור שנית על מה שאמרתי כבר. כשכל כך בעקביות נמנעתי מהזקקות לזכות זאת, עד אשר נודע שמי אל מעבר לתחומי מחלקתי בעניין זה.
כן, נודע שמך שאתה מבקש לך כיסוי פורמלי לכל מיני דברים לא נעימים. זאת אנחנו כבר יודעים ושמענו, ובאמת לא צריך לחזור על זה. מה שאני מבקש לדעת, כמה פעמים בשבוע היית בא אל מילר? Zweimal war das wenigste gewesen. Manche Woche war es so gewesen, dass ich jeden Tag mit Müller in Verbindung stand, sei es telefonisch, sei es, dass er mich zu sich befahl. Offiziell zur Rücksprache kam ich zweimal wöchentlich mit meinen Backvorgängen. פעמיים בשבוע לפחות, אך היו שבועות אשר הייתי מדבר כל יום עם מולר, אם בשיחה טלפונית, אם בהופעה אישית, אך רשמית נקבעו 2 ישיבות בשבוע להופעה אצלו עם ערימות התיקים שלי. כמה זמן נמשכה כל אחת מן הישיבות האלה? In der Regel dauerten sie 1 Stunde, höchstens 1,5 Stunden. בדרך כלל כשעה, לכל היותר שעה וחצי. ובאותן הישיבות, פעמיים בשבוע, אתה אומר, היו נקבעים העניינים השוטפים שנצטברו. נכון? Jawohl, da wurde das Gros der Akten, die ich zur Rücksprache in meiner Rücksprachenmappe hatte, ihm vorgetragen, um Weisung gebeten. Entweder wurden sie gleich entschieden oder er hat sie zu sich genommen und hat die Sache mit seinen Vorgesetzten dann besprochen. So stimmt das. כן, שם דובר ברוב רובם של התיקים אשר הבאתי עימי באמתחתי לדיון ולהכרעה. חלקם הוכרע מיד, חלקם לקח מילר אליו כדי להשיג אצל הממונים עליו את ההכרעה. זה נכון. הוא היה נותן לך, כפי שאתה אומר, הנחיות כלליות, ולפיהן היית פועל באותם העניינים שנצטברו אצלך באותו שבוע. Jawohl, und darüber hinaus diktierte er mir sogar Sachen bezüglich der Vermerke, die ich zu erstellen hätte, oder Schreiben, die das Dezernat an andere Zentralinstanzen zu richten hat. כן, זאת ועוד, היה גם מכתיב לי תרשומות או מכתבים אשר על המחלקה להפנות לרשויות אחרות. כמה מכתבים לשבוע היית אתה חותם? באופן ממוצע. אני מבין שלא תוכל לתת לי מספר מדויק. Ich schätze, dass das Dezernat in der Woche, ja, es ist schwer, ein Vorgang dauert länger, der andere ist schnell erledigt. Aber ich könnte mir vorstellen, um eine runde Zahl anzugeben, in der Woche vielleicht 150 Vorgänge, 200 Vorgänge, ich weiß, ob es 200 sein können. בחתימתך. Nein, mit meiner Unterschrift nicht, insgesamt. Insgesamt. Und zwar sind ja dabei auch Vorgänge, die den internen Verkehr mit betreffen. Denn was man hier in den Dokumenten sieht, das sind ja Reinschriften. Und solchen Reinschriften voraus geht ja erstmal die eigene bürokratische Referatarbeit mit Vermerken und Vorlagen und so weiter. Das ist mit dieser Zahl, mit dieser Ziffer möchte ich mal versuchen, ungefähr den Rahmen der Gesamtpost des Dezernates in der Woche anzuzeigen. אוכל לומר, לפי אומדן שלי שלחה המחלקה בשבוע אחד, וקשה לומר, יש תהליך הנמשך יותר זמן, תהליך הנמשך פחות זמן,
אבל נאמר אולי פחות או יותר בשבוע, אולי 150 תכתובות, אולי 250 תהליכים. לא, המדובר איננו רק במכתבים אשר בחתימתי, אלא סך הכל הניירות אשר שתפו במחלקה, כולל כמובן גם תכתובת פנימית, כי יש להבין, המסמכים המונחים כאן על שולחן בית המשפט הם גרסאות סופיות, אשר להן קודמות טיוטות ותרשומות וסימוכים, אסמכתאות, כל התהליך הבירוקרטי הקשור בתכתובת, כל התכתובת. Natürlich, um keine Unklarheit aufkommen zu lassen, darf ich bemerken, dass selbstverständlich diese mit 200 bezifferten Vorgänge nicht alle Müller vorgelegt und besprochen worden sind. Das ist ganz klar. Mit Müller sind in der Woche bei jeder Rücksprache nicht mehr wie höchstens 25, 30 Vorgänge besprochen worden, also wöchentlich ungefähr 50, 60 Vorgänge. Aber das war ja dann auch nicht notwendig, denn wenn einmal eine grundsätzliche Entscheidung gegeben wurde, dann war das ein Präzedenzfall und nach dem hatten die künftigen anderen Fälle ausgerichtet zu werden. So bitte ich das verstehen zu wollen. אני מבין. כדי שלא תהיה אי בהירות, ברצוני לדייק ולומר כי בתהליכי תכתובת אלה אשר נקבתי במספרם אמרתי כ-200, אין להבין שכולם הוגשו למולר ונדונו עמו, זה ברור. כל פעם נדונו עמו רק כ-25 עד 30 עניינים, כך שבמשך שבוע אחד היה נדון עמו עניינם של כ-50 עד 60 תיקים. הן גם לא היה נחוץ לדון עמו יותר, מאחר ונתקבלה איזו הכרעה עקרונית, שימשה ההכרעה הזאת תקדים, אשר לפיה אפשר היה לנהוג בעניינים דומים, אז כך יש להבין זאת. כן. ואז המחלקה כבר לא הייתה פונה מחדש למילר, אלא על פי ההנחיה הכללית הייתה בעצמה מנסחת את התשובה הנדרשת לאותה רשות שפנתה אליה. Wenn es ein und dieselbe Angelegenheit ist, die der Chef bestimmt und befohlen hat. Und wenn danach innerhalb eines gewissen Zeitraumes und die Anordnung noch nicht aufgehoben war, wieder in einer ähnlichen oder derselben Angelegenheit, jedenfalls in keiner verschiedenartig gelagerten, angefragt wurde, dann musste mit demselben Entscheid geantwortet werden, denn ich durfte den Chef nicht zweimal um dieselbe Sache kommen. Ist natürlich in der Praxis unvermeidbar gewesen und es hat in diesen Beziehungen immer wieder mal Überschneidungen gegeben. באותו עניין אשר ראש המשרד כבר קבע בו וציווה עליו, אם אחר זמן מה שוב הופיע וההוראה לא בוטלה והופנתה שאלה חדשה באותו עניין או בעניין דומה אשר לא היה שונה, אז היה כמובן מקום לאותה תשובה, ואסור היה לפנות מחדש לראש המשרד פעמיים באותו עניין, אך למעשה כמובן שאי אפשר היה למנוע והיו תמיד כפילויות כאלה. אתה רוצה לומר שמילר ממש הכתיב לך מכתבים לחתימתך כמו לכתבנית? Nein, das will ich damit nicht sagen. Das hat niemals einer der Vorgesetzten gemacht, sondern sie haben die Disposition diktiert. זהו. לא, זאת לא אומר, זאת אינני רוצה לומר, איש מן הממונים לא עשה כדבר הזה,
הם הכתיבו את נקודות היסוד, שלד. את השלד. אז למשל כאשר דובר על יהודים בהולנד שהצליחו להשיג נתינות זרה ורוצים להגר, מה יהיה השלט פה שמילר נתן לך? Da ist wichtig einmal das Datum, zum Zweiten die Stelle, von der die Anzeige... Juni 43, das Datum. Juni 43, Ja. Da war die Auswanderung generell verboten durch einen Befehl Himmlers und dieses Verbot besagte, dass der Auswanderung nur dann stattzugeben ist, wenn ein unmittelbares Reichsinteresse vorhanden ist. Das unmittelbare Also damit musste Reichsinteresse... man nicht zurück zu Miller kommen. Konnte man von alleine antworten. Nein, wenn es ein Antrag war, wie die Akten ja auch sagen, es wurde hier, sagen wir mal, 150.000 Schweizer Franken geboten oder 100.000 Schweizer Franken, so hatten die Vorgesetzten von mir dem stattgegeben oder sogar auch nicht. Das konnte ich selbst gar nicht entscheiden. Wenn es sich aber zum Beispiel um eine generelle Anfrage handelte, ob um diese Zeit Auswanderung stattgegeben werden kann, dann hatte ich hier meinen Chef nicht anzulaufen, sondern unter Bezugnahme auf den diesbezüglichen Erlass Himmlers ist eine solche Sache vom Referat in eigener Zuständigkeit ohne vorhergehende Rücksprache ablehnender Bescheid erteilt worden. Musste erteilt worden werden, weil ja die Bestimmungen so lauteten. כאן חשוב ראשית התאריך, שנית המקום. התאריך יוני 43, ובכן בתאריך זה אסורה הייתה ההגירה לפי פקודתו של הימלר. איסור זה, חריגים לו היו מותרים רק אם היה קיים עניין, אינטרס של הרייך. ושאלת היועץ המשפטי, אם כן בעניין כזה לא היה צורך לפנות אל מולר, זאת יכולת להכריע לבד. תשובת הנאשם, לא. אם הייתה כאן למשל הצעה של 100,000 או 150,000 פרנקים שוויציים כופר, אז היו הממונים חייבים להחליט אם כן או אם לא לקבל את ההצעה. אני לא הייתה לי זכות ההכרעה בדבר זה. אך אם היו מפנים שאלה כללית בהכללה אם להתיר הגירה בזמן הזה, אז לא היה עליי לפנות אל ראש המשרד, כי אם לענות לאור ההוראה הכללית שיצאה מלפני הימלר על איסור ההגירה, כי יש לסרב את מתן הרשות הזאת. לא, אין אני מתכוון לדבר זה של הכופר. אני מתכוון למשל לשאלה של צפ, מה לעשות ביהודים שמשתדלים להשיג נתינות זרה ולהגר. אני מניח שבעניין כזה לא צריך היית לחזור למילר, אלא יכולת לתת לצפ תשובה לאור ההנחיות הכלליות, נכון? Wenn dem voraus ein analoger Fall vorgelegen hat und entschieden wurde, dann hatte ich da hier in dieser Angelegenheit selbstverständlich den Amtschef nicht mehr anzulaufen. אם קדמה לכך פרשה דומה, אשר אפשר היה ללמוד ממנה תקדים, אז כמובן שלא היה עליי לפנות להוראה בשביל תשובה לצפ. נו, למשל כמו תו 550, 600 שלנו, לזה ודאי כבר היו תקדימים, ואני מניח שלא צריך היה לחזור למילר.
Hier glaube ich aber ganz sicher, dass erstens einmal kein analoger oder gar gleicher Fall dem vorausgegangen ist. Zweitens, dass diese Angelegenheit, bevor eine Antwort erteilt worden ist, mit dem Auswärtigen Amt abgesprochen werden musste. Es ergibt sich auch schon aus der großen Zeitspanne, denn ich antworte hier am 26. Juni 1943 auf einen Bericht vom 27. April 1943. Also zeigt mir das, dass der Vorgang ja in der Zwischenzeit in Bearbeitung war und gar nicht so ohne weiteres hat entschieden werden können vom Dezernat. אני סבור ונדמה לי שלא היה בכלל מקרה דומה או זהה אשר קדם ויכול לשמש תקדים. שנית, היה מקום לברר את העניין הזה עם מיניסטריון החוץ. זה מסתבר לי וזאת למד אני מתוך פער התאריכים כאן, שהרי הפנייה באה ב-27 באפריל 43 והתשובה נשלחה רק ב-26 ביוני 43. אם כן הייתה כאן תכתובת ממושכת. אולי זה לא היה דחוף לך כל כך. Das lag nicht von mir, das hing nicht von mir ab, ob ein Vorgang schnell oder langsam bearbeitet wird, denn die Vorgänge, die kamen automatisch in den Referatsumlauf zu den Bearbeitern. טוב. זה לא היה תלוי בי אם היה דבר זוכה לטיפול מהיר או לאט, כי אם הוא היה נכנס באופן אוטומטי אל תוך תהליך הטיפול של המדורים. אני רוצה לתאר לעצמי כיצד נראה דבר, נניח שהבאת את זה לפני מילר. נניח שבאת אל מילר אחרי שכבר ביררת במשרד החוץ ואמרת לו, הנה, צפ שואל מה לעשות. יש יהודים בהולנד מחפשים להם נתינות זרה כדי להימלט. איך נראה זה הלאה אצל מילר? תעזוב את המסמך בצד עכשיו, אני שואל על ההליך המשרדי הרגיל. הבאת לו בעיה, אז מה אמר מילר? לא, תשיב בשלילה, ואתה ניסחת את התשובה. Um diese Zeit bezüglich der Auswanderung bin ich mir gar nicht sicher, ob Müller diesen Vorgang selbst entschieden hat. Und zwar getraue ich mir das zu behaupten, weil ich weiß, wie zaudernd und vorsichtig Müller bei den Entscheidungen in Einzelfällen gewesen ist. Die entschied er auch in den seltensten Fällen selbst und sogleich. Also ist diese Sache nicht nur im Referat hängen geblieben durch die Bearbeitung mit dem Auswärtigen Amt und so fort. Sie ist dann auch sicher bei Müller hängen geblieben, bis er die Angelegenheit mit dem Chef der Sicherheitspolizei des SD gesprochen hat. Ich kann mich natürlich auf diesen speziellen Fall nicht erinnern, das möchte ich gleich sagen. Ich kann mich aber rückbeziehen auf ähnliche Fälle. בתקופה הזאת של איסור ההגירה, אני אפילו לא אוכל לומר בבטחה כי מילר הכריע בעצמו בעניין. אני מעז לטעון זאת מאחר ומילר עצמו היה ידוע כהססן וכזהיר אפילו בהכרעת מקרים בודדים ולא היה מכריע בעצמו, ולכן מניח אני כי לא רק בתוך תחומי המחלקה נתקע העניין זמן מה עד אשר נערכו הבירורים עם מיניסטריון החוץ וכיוצא באלה, אלא גם אצל מילר הוא עוד נתקע עד אשר הוא קיבל הכרעתו של ראש משטרת הביטחון וה-SD. עליי לומר שאינני זוכר אמנם את המקרה הבודד הזה, אולם מסתמך אני על מקרים דומים אחרים. כולכם הייתם הססנים וזהירים, אז מי סוף סוף קיבל החלטות ברייך השלישי? רק היטלר? Ich kann nicht mehr sagen, wie ich hier zum Ausdruck gebracht habe. Der Aktenweg, der ist umständlich gewesen, der wurde selbstverständlich dann noch umständlicher, wenn ein Mensch wie ich überhaupt von sich aus jeden Vorgang einmal entschieden haben musste.
Ich betone noch einmal, nicht jeden Vorgang, sondern ich ließ mir die Präzedenzfälle schaffen. לא אוכל לומר יותר מאשר הבעתי כאן. נתיב התכתובת היה מסורבל והיה הופך למסורבל עוד יותר כאשר היה איש כמוני אשר היה חייב לפנות להכרעה בכל הליך, זאת אומרת לא בכל הליך אלא היה, מה? איך אמרת? חייב לפנות. להכרעה כן. בכל הליך, זאת אומרת לא בכל הליך אלא בכל הליך חדש ליצירת תקדים. Und ich darf dazu noch sagen, mir fällt eben die Kindergeschichte ein in Frankreich. Hätte ich selbst entschieden, auch ein Fernschreiben, das innerhalb von wenigen Stunden auf meinem Schreibtisch liegen kann, dann hätte das ja nicht 10 Tage gedauert. Das sind bestimmte Hinweise, dass die Sachen nicht aus dem Handgelenk gewissermaßen von mir entschieden worden sind. Ich dachte nicht daran. אני זוכר כרגע את פרשת הילדים מצרפת, הן גם שם הונח מברק על שולחני והייתי יכול לענות עליו מיני ובי, אלא ש10 ימים עברו עד אשר עניתי מכאן. זה מסתבר במהירות, עובדה זאת מצביעה על כך שלא עניתי אני מן השרוול על הפניות אליי, אלא שהיה עליי לפנות. או שהיית במסע שירות, שמענו שנסעת הרבה. Da blieben die Akten nicht liegen deswegen, dann wurden sie vom ständigen Vertreter bearbeitet. Deswegen war ja ein ständiger Vertreter in jedem Dezernat bestellt. במקרה כזה לא היו התיקים מונחים להם על השולחן, אלא היה מטפל בהם ממלא מקום קבוע, לכן הייתה משרה כזאת של ממלא מקום קבוע במחלקה. טוב, ובכן נניח שהשאלה הזאת בעניין הנתינים היהודים בהולנד הלכה ממך למילר וממילר להיידריש ומהיידריש להימלר ומהימלר לגרינג ומגרינג להיטלר אין יודע עד איפה. בסוף אתה קיבלת הנחיה ממישהו. כך אתה אומר. Erstens, so weit ging der Vorgang gar nicht. Der נו, ist זה beim 3 Chef der חודשים צריך, Sicherheitspolizei. אתה אומר. Ich will darauf nicht Stellung nehmen. Diese Sache ging höchstens bis zum... ריבנטרופ נכנס באמצע. טוב, בסדר, כולם נכנסו. אבל בסוף אתה קיבלת ממישהו, אתה האישמן הקטן, קיבלת ממישהו הוראה, אתה אומר, לחתום על זה לצאת. מפני שלאסוננו אנחנו לא רואים את כל שאר הדברים, אנחנו יודעים רק על הפנייה של צף אליך ועל התשובה שלך לצאת. זה מה שנשאר. אז בסוף אתה קיבלת ממישהו הוראה, אתה הקטן המסכן, חסר החשיבות, לחתום את זה לצאת. ממי קיבלת את ההוראה הזאת? מהיטלר? מהימלר? מהיידריך? ממילר? ממי? Die Sache ist weder zu Ribbentrop gegangen, weder zu Himmler gegangen, noch zu Göring gegangen, sondern diese Angelegenheit ist, das würde ich mir anmaßen zu sagen, höchstens bis zum Chef der Sicherheitspolizei des SD gegangen. Ich erhielt dann die Weisung und die Anordnung von meinem Vorgesetzten Müller. Diese Angelegenheit im Auswärtigen Amt ist auch höchstens von Tadden bzw. von seinem Vorgesetzten Unterstaatssekretär entschieden worden. וזה לקח 3 חודשים, אל תגיד לי שהייתם כל כך לא יעילים ברייך השלישי. Ich kann Ihnen nicht mehr sagen, Herr Generalstaatsanwalt, als ich selber lese hier den Datumsunterschied, Zeitunterschied. Mehr kann ich dazu nicht sagen. תמשיך אחרי התרגום. לא, זה לא הרחיק לכת עד כדי כך, לא אוכל לקבוע עמדה על כך. לא, זה לא הלך לא אל ריבנטרופ, זה לא הלך אל הימלר, זה לא הלך אל גרינג. זה לכל היותר, העיז לומר זאת, הוכרע בדרג מפקד משטרת הביטחון וה-SD. ואז קיבלתי את ההוראות ואת הפקודה ממולר. ואשר למיניסטריון החוץ,
שם הוכרעו הדברים, סבורני, בדרג של פונטדן, או לכל היותר בדרג תת מזכיר הממלכה. לא אוכל לומר לך יותר, אדוני היועץ המשפטי, מאשר את התאריכים אשר אני קורא אותם כאן בעצמי. ובכן מילר קורא לך בסוף, הוא מחזיר לך את העניין ואומר מה. באופן כללי, Sagt mir die Entscheidung, gibt mir die Weisung, um die ich angesucht habe. למשל במקרה כזה, kommt nicht in Frage. נכון? Die Antwort war entweder kurz oder lang, je nachdem, wie er Zeit hatte, wie viele Akten da waren, oder je nach Wichtigkeit oder Bearbeitungs, sagen wir mal, Umfang. נתן לי את ההכרעה, מסר לי את ההוראה שביקשתי. היועץ המשפטי. ובכן, במקרה כזה יכלה להיות התשובה לא באה בחשבון, מה? הנאשם. התשובה הייתה קצרה או ארוכה, לפי מספר התיקים, לפי החשיבות, לפי נאמר היקף העיבוד. תיקח למשל את העניין הזה, זה שלפניך עכשיו. מה יכלה כבר להיות תשובת מילר? תגיד לצף, לא. Das weiß ich nicht. Es ist 1943, vor 18 Jahren ist es passiert. Welcher Mensch will von mir heute eine Antwort haben? Was hat mir damals mein Vorgesetzter hier darauf gesagt und ich antworten soll? Ich müsste einen Türken hier vorbauen, ich müsste eine Hausnummer geben, ich müsste mir etwas zusammenfantasieren. Und davon hat niemand etwas. אינני יודע, הרי המדובר הוא בשנת 43, עברו 18 שנה. איזה אדם יוכל לקבל כיום ממני תשובה מה אמר לי אז הממונה עליי? הייתי צריך להמציא משהו, לבדוק דבר מן הלב, לתת מספר של הבית כדי לומר דבר מה. אינני יודע. אתה רוצה לומר שתשובה כזאת של 3 סעיפים הוא הכתיב לך מילה במילה כמו לפקידה? או שהוא נתן לך את ההחלטה כמו שנותנים במסגרת צבאית ואת השאר אתה מבצע? אתה אוברשטורמבנפירר או אתה כתבנית? Ich habe mich bereits deshalb schon vorhin eingehend geäußert, wie das vor sich gegangen ist. In Form einer Disposition. Denn es ist... לכן התבטאתי על כך ואמרתי שזה היה בצורה של הוראה. לא, שלד. של שלד. של שלד, טוב. אפשר לקבל את זה כזה. Und ich sagte auch, dass diese Entscheidungen und Weisungen Müllers als Präzedenzfälle behandelt wurden und er durch die gründliche Anordnung einer Disposition dadurch die Möglichkeit gab, sämtliche ähnlich gelagerten Fälle gleichfalls nach dieser Weisung zu entscheiden. Sonst hätte er ja bloß sagen brauchen, abgelehnt oder irgendetwas oder genehmigt. Nein, es musste ja dem Sachbearbeiter auch der Grund mitgeteilt werden, damit er künftig die aus den vielen Eingängen das heraussucht, wo bereits eine entsprechende Entscheidung ergangen war. Und das war der Grund der Rücksprachen bei Müller, sonst hätte man die Sachen ja bloß auf dem Schriftwege einreichen brauchen an den Amtschef 4. So musste man persönlich zur Rücksprache kommen. וגם אמרתי כי הכרעותיו והוראותיו האלה של מולר שימשו תקדימים, לכן ניתן השלט בצורה יסודית למדי כדי שתהיה אפשרות ללמוד ממנו הלכה על פרשות דומות שתתעוררנה לאחר מכן. אלמלא כן אפשר היה פשוט לענות, לסרב או להיענות, אלא שזה לא היה מספיק אז לעובדי המדור להבין את סיבות ההכרעה וללמוד מהן גזירה שווה על פניות בעתיד. היה מקום להבין את הסיבות ועל כן היה הצורך בישיבות האלה, ישיבות אישיות אצל מולר, ולא היה מספיק לקבל ממנו ולפנות אליו בכתב. Außerdem war ich keinesfalls der Einzige und eine Ausnahme.
sondern dieses Recht stand jedem Dezernenten zu. Es gab natürlich Dezernenten, die hier nicht so genau und nicht so bürokratisch ängstlich waren, und es gab Dezernenten, die vielleicht noch sorgsamer und noch zurückhaltender waren, als ich es gewesen bin. Zum Beispiel der Sabotagedezernent, an den entsinne ich mich, der hatte noch viel mehr die Zeit seines Chefs beansprucht, als ich es je getan habe. כמובן שלא הייתי היחיד או היוצא מן הכלל אשר הייתה לו זכות זו לראות אצל ראש המשרד שלו. זכות זו הייתה לכל ראש מחלקה. היו כמובן ראשי מחלקה אשר לא כל כך דייקו ולא היו כל כך פחדנים בבקשת ההכרעות. היו אבל לעומת זאת כאלה אשר היו יותר קפדנים מאוד ויותר נרתעים מקבלת החלטה עצמית. אני זוכר למשל את ראש המחלקה למחלקת החבלה, שהיה עוד יותר גוזל את זמנו, היה עוד יותר נמצא במחיצתו של מילר יותר ממני. והזהירות הזאת שלך להקפיד על מעמדך ולהיות מכוסה תמיד קיבלה גם ביטוי מתאים במסמכים שחתמת. Das fand seinen Ausdruck in meiner gesamten bürokratischen Arbeit und Tätigkeit. כן. זה נתבטא בכל עבודתי ופעילותי המשרדית. ולכן למשל בתף 491, 132 שלנו, על המשרד של היועץ היהודי בצרפת, אתה כותב המשרד שלי בפריז. על המשרד באוסלו אתה כותב בתף 593 המשרד שלי באוסלו. על המשרד בהאג בתף 552 אתה כותב מיינה דינשטל. Das ist, wie man sich erkundigen kann, eine in allen Zentralinstanzen übliche, gepflogene Ausdrucksweise. Und ich betone noch einmal, es handelt sich nicht um meine Dienststelle, ich zeichne im Auftrag, es ist die Dienststelle des Chefs der Sicherheitspolizei und des SP. זה דבר הנהוג בכל הרשויות המרכזיות, בכל מקום, כפי שאפשר להיוודע, ואני חוזר ומדגיש שאינני מתכוון ליחידה שלי, זה חותם אני הלא מטעם בתוקף התפקיד, זאת לשכתו של ראש משטרת הביטחון וההסד. ומתוך הזהירות הזאת והביטחון שלא אתה פועל אלא המחלקה או ראש המחלקה, אתה תמיד בלי יוצא מן הכלל, פרט למסמך אחד, משתמש בלשון אני. Wie das bürokratisch vorgeschrieben war, wenn Sie den Kopf bitte betrachten wollen, dann sieht man auch die Sachbearbeiter. Es kommt darauf an, wo der Sachbearbeiter herkommt, wo er gelernt hat, welche Formulierung, Gepflogenheit war. Es waren ja alles Behördenarbeiter, und ist er von irgendeiner Zentrale gekommen, hat er eine andere Ausdrucksweise gehabt, als wenn es sich um einen Polizeioberinspektor handelt, der von irgendeiner zweiten Instanz kam. Aus dem Briefkopf ist meistens ersichtlich, wer es bearbeitet hat. תודה. כן, כפי שזה היה מוכתב לנוהל המשרדי. אם יעיינו בראש המכתב הזה, המכתבים האלה, אז אפשר גם לראות שם בראש המכתב תמיד את ציון עובד המדור, וזה תלוי גם באישיותו של כל עובד מדור,
מנין הוא בא, היכן למד, באיזה נוסח הוא נוהג, אם הוא בא ממיניסטריון ממלכתי, יש לו נוהל כזה, אם הוא מפקח בכיר במשטרה לשעבר, אז יש לו כמובן מנהגים אחרים. הכל אפשר ללמוד מראש המכתב. כן. אז ניקח למשל מכתב כמו תו 5... אני חושב שהוא אמר, בדרך כלל אפשר לראות מסגנון המכתב מי הוא שכתב אותו. כן? מה? לא, בסוף. מה? בסוף. aus dem Briefkopf או aus dem Brief? סליחה. אז ניקח לדוגמה למשל מכתב כמו תו 552. 332 שלנו. אתה כותב ב-27 לספטמבר 43 לפונטדן בעניין מסוים של אישה מסוימת, אין פה עניין של רישטליניין, של הנחיות כלליות, לא עניין של צווים, לא עניין של ארלסה, פשוט שאלה נשאלה לגבי גורלה של אישה אחת. ואתה כותב כך: Aufgrund der inzwischen eingetretenen politischen Veränderungen liegt meines Erachtens keine Veranlassung mehr vor, der Ausreise der obergenannten Juden nach Italien näher zu treten. Ich habe daher meine Dienststelle in Den Haag angewiesen, die Simons umgehend zum Arbeitseinsatz nach dem Osten zu verbringen. וזה מתוך עודף של זהירות ולשון משרדית זהירה. Ich bedauere es eigentlich, dass ich hier nicht sagen kann, jawohl, ich habe das von mir aus angeordnet. Also sagen Sie es! Das kann ich nicht sagen, weil es nicht der Wahrheit entspricht. Dieser Fall Simon ist, soviel ich weiß... Warum bedauern Sie es? Warum bedauern Sie es? Weil es mir, Herr Präsident, weil es mir langsam unangenehm ist, immer wieder dasselbe sagen zu müssen. Ich bin fast in der Lage und es fehlt nicht mehr viel, dann nehme ich auf meine Kappe, was eben jetzt rankommt, egal ob das nun wahr ist oder nicht. Ja. Denn wie soll ich das heute anders erklären? Denn die Vorgänge, die zu einer solchen Reinschrift führen, die sind nicht mehr da, die sind verbrannt worden. Ich bedauere es, dass sie verbrannt worden sind, denn ich hätte einen leichteren Stand, wenn diese Akten noch da wären. המובאה בשאלת היועץ המשפטי. על יסוד המצב המדיני שנשתנה בינתיים, אין לפי שיקול הדעת שלי עוד כל מקום לכך לטפל בשאלת יציאתה של היהודייה הנזכרת למעלה לאיטליה. הוריתי משום כך אני למשרד שלי בהאג להעביר מיד את האישה סימונס לעבודה למזרח. עד כאן המובאה. תשובת הנאשם. בעצם מצטער אני שאינני יכול לומר שאני הוא בעצמי אשר החלטתי זאת. אבל אינני יכול לומר זאת כי זאת איננה אמת. לשאלת אב בית הדין, מדוע מצטער אתה? מדוע אתה מצטער? הנאשם, כי לא נעים לי במידה הולכת וגוברת לעמוד כאן ולומר לאו, אינני אחראי כל פעם. אני מגיע עוד מעט למצב הזה אשר אקבל על עצמי ועל אחריותי אפילו דברים בין שהם נכונים ובין שאינם נכונים. איך אסביר זאת כאן
כל התהליך התכתובתי היה מראה ומוכיח שלי ההכרעה, כי התיקים הלא נשרפו, ואני מצטער, כן, אני מצטער שהתיקים נשרפו, כי אלמלא נשרפו היה מעמדי כאן קל יותר. לפני שאמשיך רק אעיר לך שהתיקים אומנם נשרפו, אבל נשארו עדים חיים, ביניהם כאלה שאתה קראת להם כמו פרופסור סיקס, ונתנו את התמונה הנכונה. אז אל תצטער כל כך שנשרפו התיקים. בית המשפט קיבל... לא, בלי השתתפות הקהל בבקשה. תגיד לי, מדוע קנוכן צריך לפנות אליך בתף 411 ולבקש שאתה תיפגש, שאתה תשפיע על פיקוד חיל היבשה לתת משמרות ליווי לגירושי יהודים? מה זה עסקך אתה? איזה מספר זה? תף 411. Das ist folgender Fall. Seitens des kommandierenden Generals in Frankreich wurde die Deportation angeregt und nicht seitens der Sicherheitspolizei. Daher stand der Befehlshaber der Sicherheitspolizei in Paris auf dem Standpunkt, dann muss auch die Wehrmacht die Begleitmannschaft stellen. Und nachdem sich die Pariser zuständigen Wehrmachtsstellen geweigert haben, hat der Befehlshaber der Sicherheitspolizei die Sache nach Berlin gegeben, damit die Sache... Aber warum an Sie? An kleinen Eichmann? Es ist ja eine Transportangelegenheit. Und ich habe ja nie geleugnet, dass ich bei der Deportation, dass das Dezernat bei der Deportation mitgewirkt hat. Das habe ich nie geleugnet. Das war ja die Aufgabe des Dezernates mit gewesen. אתה אמרת כאן שעניין הליווי איננו עניינך. Das stimmt auch, denn normalerweise... אז למה קנוכן פונה אליך שאתה תתערב אצל האוברקומנדו des Heeres? Weil in dem praktischen Geschehen nicht alle Dinge haargenau kopiert eins wie das andere läuft. Das ist zum Beispiel ein anderer Fall. Hier ist der kommandierende General die Ursache der Deportation geworden. Hier also hat die Ordnungspolizei nicht dieses Kontingent zu stellen gehabt und die Polizei stand auf dem Standpunkt, dann sollen das auch die Wehrmachtangehörigen stellen, dieses Kommando. Das ist also ein nicht in der Regel schlagender Fall. כן, המקרה היה כלהלן. הגנרל המפקד במקום הוא אשר יזם את הגירושים ולא משטרת הביטחון, ועל כן סברו רשויות משטרת הביטחון כי שומה על הצבא גם לתת את הליווי לגירושים. ומאחר ולא רצה הצבא לתת את האנשים לליווי, פנה מפקד משטרת הביטחון והטיל עליי, ולשאלת היועץ המשפטי אם כן למה דווקא עליך הוטל, כי הרי היה זה עניין של תובלה, של גירושים, ואני מעולם לא הכחשתי שמחלקתי שיתפה פעולה בעניין התובלה הגירושים. זה היה תפקידה של המחלקה. לשאלה נוספת של היועץ המשפטי, נכון גם, לשאלה האחרונה, כי למעשה לא היו תמיד הדברים נעשים בדיוק לפי הקווים הרגילים, היו חריגים. הנה כאן רצה הגנרל את
המפקד הצבאי את הגירוש, ועל כן היו סבורים שגם על הגנרל, על הצבא, לספק את אנשי הליווי. זה כאן מהווה זאת דוגמה ליוצא מן הכלל. מדוע פונה מיניסטריון החוץ הגרמני אליך שתיקח דברים עם האובר קומנדו דה ורמאכט לספק משטרה צבאית לפעולות נגד יהודים בדנמרק, תו 580? Das hängt mit der Gesamtaktion in Dänemark zusammen, die ja ohne dies hier in einer Reihe von Dokumenten eingehend behandelt worden ist. Und nachdem hier eine Angelegenheit der geheimen Feldpolizei und Feldgendarmerie in Frage kommt, die ebenfalls mitzutun hat, das hat das Auswärtige Amt, weil es sich um exekutive Angelegenheiten handelt, diese Sache an das Reichssicherheitshauptamt, und zwar zu Recht, an mein Dezernat geschickt, weil es sich ja um eine Deportationsangelegenheit handelt. Auch dies ist ein Fall, den ich nicht in Abrede stellen kann, denn dafür war ja das Dezernat zuständig gewesen. Ich sagte es ja schon wiederholt. זה כרוך במבצע הכללי בדנמרק, וגם כבר ראינו כאן מסמכים בעניין זה, ומאחר והיה צורך במשטרה הצבאית החשאית ובז'נדרמריה הצבאית החשאית, אז הייתה כאן השתתפות של מיניסטריון החוץ אשר הפנה את העניין, מאחר והוא היה עניין ביצועי, אל המשרד הראשי לביטחון הרייך ובמיוחד אל מחלקתי, וזאת בצדק, כי הרי היה זה עניין הנוגע לגירושים, וכפי שכבר אמרתי ולא אוכל להכחיש זאת, סמכות המחלקה הייתה בגירושים. אבל פה מבקשים להפעיל את הצבא. אתה רוצה להגיד לי שלמיניסטריון החוץ הגרמני לא היה צינור פנייה לאובר קומנדו של הוורמאכט, אלא דרך משרד 4B4, דרך איישמן הקטן? מר האוזנר, פה צריך להעיר שבסוף כתוב, das Auswärtige Amt darf anheimstellen, die Angelegenheit auch von dort aus zu verfolgen. auch von dort. ומבקש תמיכה. נו, זהו. כן, כן, זאת אומרת, לא רק. שלא היה צינור אחר, זה לא מדויק מתוך טוב מאוד. המכתב הזה. מדוע אתם הייתם תודה רבה אדוני. מדוע אתם הייתם צריכים להיות אחד הצינורות אשר משפיע על האובר קומנדו של הוורמאכט? איך השפעת על האובר קומנדו של הוורמאכט? בבקשה, ספר לנו. תרגום ההובאה יש להפנות בין שאר הצינורות גם אל דרך שם. Das weiß ich nicht, wie aus den Akten hervorgeht, hat ja diese Dänemark-Angelegenheit Günther bearbeitet. אינני יודע, כפי שמסתבר מתוך המסמכים, הן טיפל גונטר בעניין הזה בדנמרק. Es geht im Übrigen alles klar aus den Akten hervor. Ich kann dazu heute nach so langer Zeit im Einzelnen auch nichts anderes sagen, als dass ich selbst gelesen habe. ובכלל מסתבר הכל באופן ברור למדי מתוך המסמכים, אף אני לא אוכל לומר יותר על כך לאחר זמן כה רב, אלא מה שקראתי במסמכים. זה מעניין כמה הרבה ידעת לספר לסנגור שלך מלבד מה שכתוב במסמכים, וכשצריך לתת לי תשובות אז נשארו רק המסמכים, נכון? Oh nein, Herr Generalstaatsanwalt, ich bin der Meinung, dass ich mir erlaubt habe, und ich habe gesehen, ich werde auch nicht unterbrochen, sehr frei sprechen darf hier. Und ich habe soweit ich mich erinnere, und so glaube ich, doch recht erschöpfend Auskunft gegeben und Antwort gegeben. לא, אדוני היועץ המשפטי,
אני סבור, וגם הרשיתי לעצמי ואף לא הופסקתי, לדבר כאן באופן חופשי למדי ולהסביר ולתת אינפורמציה בצורה ממצה ביותר. ראש המנהל הצבאי בבלגיה התנגד להנהגת אות היהודים שם. פנו אליך שתתגבר על התנגדותו, תו 511, 1344 שלנו. איך עשית את זה? Es ist dies die Folge einer Anordnung, dass in den besetzten Westgebieten die Kennzeichnung durchzuführen ist. In Berlin wurde vereinbart, dass diese Kennzeichnung gleichzeitig zu erfolgen hat. Die Schwierigkeiten, die nun ein Befehlshaber der Sicherheitspolizei SSD in seinem Dienstbereich auf diesem Gebiet hat, musste an das Dezernat gegeben werden, das diese Angelegenheiten zu bearbeiten hatte. Kennzeichnungsangelegenheiten hat, so wie die Dokumente das ja beweisen, das Dezernat 4B4 zu bearbeiten gehabt. Und daher musste der Befehlshaber der Sicherheitspolizei Kennzeichnungsangelegenheiten an das Dezernat 4B4, also an mein Dezernat, schicken. זאת תוצאה של צו אשר בו ציוו להנהיג את נשיאת אותות ההיכר בשטחים הכבושים. הוחלט בברלין להנהיג זאת בעת ובעונה אחת בכל השטחים. ואם נתקל מפקד משטרת ביטחון והסדר באיזשהו מקום בתחומו בקשיים כלשהם, היה עליו לפנות אל המחלקה אשר טיפלה בעניינים אלה. והלא נשיאת אותות היכר, כפי שגם מסתבר בתוך המסמכים, הייתה בתחום סמכותה של המחלקה 4ב4. על כן, אם נתקל מפקד משטרת ביטחון והסדר באיזשהו מקום בקשיים, היה אליו לפנות אל המחלקה המתאימה, היא המחלקה 4ב4. אבל לא ענית על שאלתי. אני אינני שואל מדוע פנו ל4ב4, אני שואל איך ביצעת את המשאלה הזאת להתגבר על התנגדות ראש המנהל הצבאי. מה עשית כדי להשפיע גם את הצבא ללכת בתלם? Das kann ich nur im Rekonstruktionsversuch mich bemühen wiederzugeben. Diese Angelegenheit ist erstens einmal ganz bestimmt nicht von mir entschieden worden. Das wollte ich eigentlich gar nicht erst vorausschicken. Die hat auch Müller nicht entschieden. Hier hat der Chef der Sicherheitspolizei entweder von sich aus sich auf die Wege begeben, die ihm geeignet erschienen, diesen Widerstand hier abzubiegen, oder sogar über Himmler, wie verschiedene Dokumente es beweisen, wenn Schwierigkeiten in höheren Stellen und höheren Dienstgraden waren, Himmler selbst zur Feder griff und selbst in die Angelegenheit einsprang. Auf diese Art und Weise könnte ich mir vorstellen, ist es dann gelungen, dass auch in Belgien die Juden zum Sterntragen verhalten wurden. Ob es genauso ist, weiß ich allerdings nicht. Ich weiß auch nicht einmal, ob die Akten Ähnliches besagen. Ich dachte, es war Ihre Aufgabe, Schwierigkeiten von der Welt zu schaffen.
Meine Aufgabe ist es nicht gewesen, Schwierigkeiten von der Welt zu schaffen. Das heißt, es kommt auch an, welche Art Schwierigkeiten. Ob solche Schwierigkeiten schon einmal, wie ich das schon vorhin gesagt habe, durch einen Präzedenzfall eine Klärung erfuhren. Wenn es sich um solche Angelegenheiten handelt, dann hat diese Angelegenheit nicht einmal mein Chef entschieden. Um wie viel weniger also ich. Wozu brauchte man sie überhaupt in Berlin gehabt? Jeder Mann, der die bürokratische Verwaltungsmaschinerie kennt, wird wissen, dass dazu nicht nur ein Mann erforderlich ist, sondern dass dazu viele Männer erforderlich sind. לזאת אוכל לעשות לכל היותר ניסיון שחזור, כי אינני זוכר. ובכן ראשית, לא אני הייתי בעל ההכרעה, בעצם לא רציתי כלל לומר זאת כהקדמה. גם מולר לא היה מכריע בדבר כזה בעצמו. מן הסתם פעל ראש משטרת הביטחון וההסדה מעצמו ופנה לנתיבים הידועים לו ואשר נראו לו כמתאימים לטיפול בעניין זה. או אולי אפילו הגיע הדבר אל הימלר. ממסמכים רבים מסתבר שכאשר היו מתעוררים קשיים, היה הימלר בעצמו נוטל עת לידיו ונרתם לפעולה. אני מניח שכך גם הושג כי בבלגיה יוכרחו היהודים לשאת את מגן דוד על בגדיהם. אני אינני בטוח, אני אינני יודע, אבל אני מניח שכך היו דברים, אפילו מתוך המסמכים אינני יודע אם זה מסתבר כך. שאלת היועץ המשפטי, ובכן מה היה תפקידך? הן תפקידך היה להעביר קשיים מן העולם. תשובת הנאשם, תפקידי לא היה להעביר קשיים מן העולם, תלוי היה איזה קשיים. אם היו תקדימים לכך, אז זה דבר אחר. אבל בעניין כזה אפילו ראש המשרד שלי לא יכול היה לעשות, קל וחומר לא אני. שאלת היועץ המשפטי, ובכן בשביל מה היה בכלל צורך בך בברלין? תשובת הנאשם, כל אדם היודע והמכיר את המכונה המשרדית מנהלית יודע שדרוש לא אדם אחד אלא אנשים רבים. עוד רגע. בנוגע למסמך הזה... השופט מבקש להשאיר את זה. כן, עוד רגע. האם זה מקרה שהמיליטר פרוולטungsשף רדר נקרא פה מיליטר פרוולטungsשף SS בריגדפיורר רדר, ובסוף נאמר Ich rege deshalb an, von dort aus SS-Brigadeführer Räder entsprechend zu unterrichten. אני מציע על כן משם להודיע ל-SS בריגדפיורר רדר בנדון. כלומר, זה היה איש צבא שהיה גם קצין גבוה ב-SS או איש SS בדרגה גבוהה, שהרמז הוא פה להשפיע עליו בתור איש SS, שהוא יראה שפה יש לא רק עניין צבאי אלא גם של weiterer Schritt auf dem Wege zur Endlösung der Judenfrage, שזה נחוץ גם לפתרון הסופי של שאלת היהודים. כלומר שהוא יזכר שהוא גם איש SS שצריך לתרום לפתרון השאלה היהודית. האם זאת הייתה הדרך? צעד נוסף לקראת הפתרון הסופי. Das entnehme ich dem Schreiben, Herr Richter. Ich selber habe Räder weder gesprochen noch gesehen. Ich habe mit dem Mann nichts zu tun gehabt. זה למד אני מתוך המסמך, כבוד השופט. אני עצמי לא דיברתי אישית עם רדר, אף לא נתראיתי איתו. דווקא למטרה זאת הצגתי לך עוד לפני כמה ימים את אותם המסמכים המראים שקנוכן כאשר הוא רוצה להשיג משהו אצל מילר הוא איננו מתבייש ופונה אליו ישירות.
והוא יודע את הכתובת שקיים מילר בתור ראש מחלקה 4. ובעניינים אחרים שהוא יודע שהם בסמכותך ובטיפולך ושאתה צריך לעסוק בהם, פנה קנוכן אליך. וגם פה הוא פנה אליך ולא אל מילר, כשם שעשה במקרים אחרים, מפני שאת התנגדותו של רדר אתה צריך היית להסיר ולא מילר. Nein, da kann ich eine Aufklärung geben. Im Diktatzeichen heißt es oben Dannecker. Sein Referent hat das abdiktiert, Knochen hat es unterschrieben. Hier in den anderen Akten, die Herr Generalstaatsanwalt anführten, der geschlossenen Serie ich hier habe, wo die ganze Angelegenheit sehr klar daraus hervorgeht, da heißt es in dem ersten Schreiben an Müller, BDS, vom 13. Januar 1943, in dem zweiten Schreiben an Müller heißt es allerdings 4J BDS. Also Dannecker. Es ist das Dezernat, es ist das Zeichen dann nicht dabei. Ich kann da deswegen keine, dort ist das Zeichen dann dabei gegeben. Ja. Hier ist es nicht dabei. Es ist auch beim Schreiben vom 12. Februar, BDS. Es sind eine ganze Anzahl von Schreiben dieses Befehlshabers hier drin. Und aus dieser Erklärung heraus kann ich sagen, dass das damit nichts zu tun hat und Knochen sich nicht Gedanken darüber macht, ob etwa der Eichmann den Weg zum Militärbefehlshaber findet oder eine andere Person. Ihm kommt es darauf an, die Sache weiterzuleiten. Während diese Angelegenheiten, die ich hier habe, da handelt es sich um grundsätzliche Berichte, die gehen zu Müller, weil Knochen sich sagt, ja, diese Berichte, die müssen geschlossen in einer Linie aufkreuzen und es hat hier gar keinen Zweck, weil die nicht einmal Müller entscheiden kann. Und so ist es ja auch gewesen. Man sieht es ja. ולכן הוא פונה לערכאה שבכלל איננה יכולה להחליט. הוא איננו יודע על קיומו של היידריש או קלטנברונר. Ich war nie Befehlshaber gewesen, ich war nie auf einer Befehlshaberdienststelle tätig gewesen in der Form wie Paris oder Den Haag. Mit welchen Weisungen die einzelnen Dezernenten versehen waren, wen sie innerhalb des Reichssicherheitshauptamtes anzuschreiben haben, entzieht sich meiner Kenntnis. Jedenfalls eines ist klar, dass wenn ich geringere Dinge schon nicht entscheiden konnte, dann konnte ich eine solche Angelegenheit mit einem Militärverwaltungschef erst recht nicht entscheiden. לא, לכך אפשר לתת הסבר. יש כאן סימן ההכתבה של דנקר. זאת אומרת, הרפרנט שלו ניסח וקנוכן חתם. יש כאן, אדוני היועץ המשפטי, בהקשר למסמכים השונים שהוגשו סדרה שלמה אשר כתובה ומהם מסתברים הדברים. בראשית יש כאן מכתב שהולך אל מולר מטעם המפקד של משטרת הביטחון וה-SD מ-13 בינואר 43. כאן יש מכתב שני שהולך אל מולר. כאן מצוין כבר מפקד משטרת הביטחון וה-SD 4 יוד. שאלת היועץ המשפטי אם כן דנקר. דנקר, תשובת הנאשם דנקר, שם אין אבל שם יש, כאן אין. יש עוד מן ה-12 בפברואר מפקד משטרת הביטחון וה-SD, מספר מכתבים של מפקד משטרת הביטחון וה-SD
מההסבר הזה אפשר לומר שאין קשר לכך, קשר סיבתי. קנופף לא עשה לו מחשבות איזוהי הדרך, קנוכן, כן. סליחה, קנוכן לא עשה לו מחשבות איזוהי הדרך הטובה ביותר שבה יוכל לגשת אל המפקד או איש אחר, אם זה אני או איש אחר אשר יעשה זאת. לא חשוב פשוט לקדם את העניין. לעומת זאת, יש כאן הדין וחשבון הזה שהוא עניין סגור כשלעצמו ובקו ברור הוא מועבר הלאה, כן גם היה. לשאלה נוספת של היועץ המשפטי, לא, זאת אינני יודע. סליחה, להשלמת התשובה הקודמת. זה היה העניין שבין כה וכה לא היה מוכרע על ידי, לא על ידי מחלקתי, אף לא על ידי מולר עצמו, זה היה בסופו של דבר חייב לעבור הלאה, וכן גם היה. לשאלה האחרונה של היועץ המשפטי, אני עצמי לא הייתי אף פעם בדרגת מפקד צבאי בפלסהאבר, אף לא עבדתי בלשכה כזאת, לא בפריז, אף לא בהאג, ולכן אינני יודע אל מי נהגים להפנות פניות כאלה. אבל דבר אחד ברור, אני לא יכולתי להכריע דברים קטנים כאלה, קל וחומר שלא יכולתי להכריע בדברים אשר גם מולר עצמו לא הכריע בהם, ואשר היה מדובר בהם בראש מנהל צבאי וממשל צבאי. בנסיעותיך בצרפת, בלגיה והולנד נפגשת עם ה-BDSים. In der Regel machte ich auch meinen Besuch dann beim BDS selbst, jawohl. בדרך כלל גם ערכתי אחר כך ביקור אצל מפקד משטרת הביטחון בעצמו, כן. כמה פעמים שוחחת עם קנוכן? Wenn ich, sagen wir, um diese Zahl mal festzuhalten, ich weiß es natürlich nicht, ob sie stimmt, 7-mal in Paris gewesen bin, dann habe ich möglicherweise 5-mal mit Knochen gesprochen. Ich hätte 7-mal mit Knochen gesprochen. Mit Harster? Mit Harster habe ich weniger gesprochen, da war ich sehr wenig zusammen gewesen. Wenn ich, sagen wir, dieselbe Zahl in Den Haag gewesen bin, mag ich mit Harster vielleicht 2-mal oder höchstens 3-mal zusammengekommen. Mit Naumann? Mit Best? Naumann meines Wissens überhaupt nicht. Überhaupt nicht? Nein. Mit Dr. Best? Best ein einziges Mal in Dänemark, als er Reichsbevollmächtigter war. Abgesehen von der Zeit, als er noch Amtschef 1 oder 2 im Reichssicherheitsamt, das heißt nicht Reichssicherheitshauptamt, oder doch Reichssicherheitshauptamt gewesen ist, wo er einen Vortrag hielt. Ja. אם נאמר שהייתי כשבע פעמים בפריז, אז אפשר לומר שנפגשתי עם קנוכן כ5 פעמים. עם הרסטר נפגשתי פחות, הייתי מעט מאוד במחיצתו. אם נאמר שהייתי אותו מספר פעמים בהאג, אז אפשר לומר שנפגשתי עם הרסטר אולי 2 או לכל היותר 3 פעמים. עם נאומן בכלל לפי מיטב ידיעתי לא נפגשתי. עם דוקטור בסט נפגשתי בדנמרק פעם אחת כשהיה עוד מיופה כוח מטעם הממלכה. פרט לאותה תקופה בה היה ראש משרד 1 או 2, נדמה לי במסגרת המשרד הראשי לביטחון הרייך, אז הרצה פעם הרצאה. הביקורים האלה אצל ה-BDSים לא היו רק ביקורי נימוסין, אני מניח. שוחחתם על העניינים המשותפים המעניינים אתכם, על ביצוע פעולות במסגרת מחלקתך, נכון? Sie waren sogar in erster Linie in dienstlicher Natur. ברור. היו אפילו בראש ובראשונה ביקורי שירות. כן.
ב-1 ליולי 42 נפגשת עם דנקר בפריז. Jawohl, da wurde ich nach Paris befohlen und hatte in Paris die Besprechung durchzuführen. כן, אז צוויתי לנסיעת שירות לפריז והייתה לי ישיבה בפריז. ודנקר הדייקן כתב בתף 429 שהתרשומת מן השיחה היא שלך. כך כתוב בתף 429. נכון. Es stimmt im Wesentlichen, ganz klar. Es stimmt nur nicht, insofern nicht ganz, weil es kein von mir abdiktierter Vermerk ist, sondern sicherlich, und das entnehme ich der Ausarbeitung der Akte selbst, eine stenografische Niederschrift einer Stenotypistin, die diese Sache aufgenommen hat. Und ich dort das verlesen hatte, was ich von meinem Amtschef Müller übertragen bekommen habe. Es ist ja auch vermerkt in diesem Vermerk. Im Wesentlichen stimmt es also. בעיקרו של דבר זה נכון, אולי לא ב100%, כי זאת איננה תרשומת שלי, כי אם זאת רשימה שנערכה על ידי קצרנית, ואני שם קראתי באוזני היושבים מה שהועבר על ידי מטעם ראש המשרד שלי מולר, וזה גם רשום שם כך בתרשומת, אך בעיקרם של דברים הם נכונים. תראה, דנקר כתב, אני רוצה לדעת אם הדברים נכונים או לא. דנקר כתב, Vermerk der Obersturmbannführer Eichmann. ואמרת עליו בעמוד 663 של חקירתך, ich sagte vorhin schon, Dannecker sei ein ziemlich genauer Mann gewesen. 663, באמצע העמוד. אז זאת היא תרשומת שלך, נכון? Der Vermerk ist nicht von mir, wie schon die Eigenartigkeit der Beglaubigung bezeigt. Ich dürfte schon darauf hinweisen, es ist eine völlig unbürokratische und unzulässige Form. Trotzdem sage ich, dass der Inhalt dieses Vermerkes im Wesentlichen völlig richtig ist. התרשומת הזאת איננה שלי, כפי שכבר הותר לי להצביע על הצורה הבלתי מנהלית ואינה תואמת את הנוהל של הרישום, אולם כבר אמרתי שבעיקרם של דברים הם נכונים. ומה שנקבע לגבי הפתרון הסופי של שאלת היהודים בצרפת, וכמו שנאמר כאן, wurde klar und verbindlich abgesprochen. Abschließend wurde festgestellt בפסקאות האחרונות של המכתב, אלה הם דברים נכונים. בצורה ברורה ומחייבת. נקבע. Jawohl, dieses Schreiben ist sogar sehr genau und bezieht sich auch auf die Punkte, wer es angeordnet hat und von wem der Befehl bekommt. כן, כן, כתוב שהרייכספיהרר SS נתן את הבפל. כן, מכתב זהו גם מדויק ביותר, וגם כתוב מי הוא אשר הוראה ומניין באה ההוראה. אם אדוני גמר במסמך הזה, נוכל עכשיו להפסיק. הפסקה ל20 דקה.
צריך לגמור אותו. חיכיתי להם מניות. הנה עכשיו אני... מה אתה אומר? לא, לא. זרקת עצמי מוות. עכשיו הם רוצים להראות חולה? אני חצר לא לבוא עליו. זה רק שאני לא בא עליו. מה? אני הרגשתי כמו לא טוב, אבל התרגשתי בכלל. לא ישב, אני לא ישב. אני לא חוקר. אין פה מקום לשם. בית משפט! חם. כן, תודה. רק כדי להשלים את התמונה, באותה שיחה ב1 ליולי 42 הוסכם על הצעדים שבהם ינקוט דנקר לשלילת זכויות היהודים, שלילת רכוש, אות היהודים, איתור וגירוש. נכון. Jawohl, wie das der Vermerk besagt. Das wurde alles besprochen. כן, נכון, כפי שכתוב בתרשומת, בכל זאת דנו. בכל אלה דנו. וכל מה שקנוכן ודנקר עשו לאחר מכן, עשו על פי ועקב אותה ישיבה שבה נתת את ההנחיות. Das ist richtig mit einer Einschränkung. Die Richtlinien erteilte nicht ich, sondern hier war Dannecker sehr genau und hat auch festgelegt, am wievielten und durch wen diese Richtlinien erteilt worden sind. זה כולו נכון, פרט לסייג אחד. את ההנחיות לא נתתי אני. כאן היה דנק מדויק ודייק ביותר ונתן את התאריכים של ההנחיות ועל ידי מי ניתנו ההנחיות. כבר דיברנו על זה, הפקודה ניתנה על ידי היטלר והימלר העביר את ההוראה הכללית, אבל את ההנחיות המעשיות המפורטות נתת אתה לדנקר בישיבה ב1 ליולי 42, ומה שדנקר ביצע אחר כך בהתאם להנחיות אלה ביצע. Der von mir übermittelten Weisungen, wenn das eingeflochten wird, dann ist es ganz richtig. של ההנחיות שהועברו על ידי, כן, אם מנסחים זאת ככה, זה נכון ביותר. טוב, שיהיה כך. ב9 למרץ 42 כתבת למשרד החוץ שלך שאתה רוצה לגרש 1,000 יהודים מחוסרי נתינות ונתינים צרפתים לאושוויץ. זה ת402, 177 שלנו. Jawohl, auch das stimmt und die Vorgeschichte ist ebenfalls bekannt. כן. כן, גם זה נכון, וגם הסיפור שקדם לכך ידוע אף הוא. כן. וב10 למרץ 42 הבטחת לדנקר שתיקח את היהודים האלה מידיו בחודש מרץ,
Eichmann hat Abnahme dieser Juden noch im Monat März zugesagt. זה בתף 403. Jawohl, auch das ist richtig, mit derselben Einschränkung. Die Vorgeschichte, wer es entriert hat, ist bekannt. כן, גם זה נכון, עם אותה ההסתייגות, הסיפור שקדם לכך, הפרשה התרומית, מי שיזם זאת ידועה גם כן. ובלי שחיכית לתשובה של מיניסטריון החוץ שלך, הורית לדנקר לבוא מיד בדברים עם הרשויות הצרפתיות לגרש את האנשים למזרח. תף 404, 113 שלנו, פסקאות 2 ו-3. Jawohl, auch das stimmt. Vorbehaltlich der endgültigen Entscheidung des Chefs der Sicherheitspolizei und des SD habe ich das gemäß den Weisungen des Amtschefs 4 mitgeteilt und ich muss sagen, das, was hier drin steht, stimmt. כן. כן, גם זה נכון, בשמירת זכויות ההוראות שניתנו על ידי ראש משטרת הביטחון וה-SD וההנחיות שהועברו על ידי ראש משרד 4, הודעתי גם זאת, כפי שזה כתוב כאן. במכתבך למיניסטריון החוץ שלך, תף 422, מ-22 ליוני 42, דיברת על כך שישולחו אנשים מסוגלים לעבודה בלבד. תסתכל בפסקה השנייה. Jawohl, auch diese Sache ist bekannt. Und zwar handelt es sich hier um die Grenzzeit der beiden Wellen. Himmler befahl zuerst die Deportation von, glaube ich, 100.000 Juden aus Frankreich und einige Tage oder wenige Wochen später befahl er den Abtransport sämtlicher Juden aus Frankreich. אנחנו נגיע לזה. כאן אתה, בכל אופן, אתה מדבר על יהודים מסוגלים לעבודה, Arbeitsfähige. Jawohl, das stimmt. ואתה מדבר על 90,000. כן. טוב. Jawohl, insgesamt Okay. aus Frankreich, Niederland und Belgien. Jawohl. כן. אבל בבקשה. תודה. כן, דבר זה גם כן ידוע, זאת פגישת שני הגלים, גלי הגירוש. הימלר ציווה תחילה על גירושם של 100,000 יהודים, ולאחר ימים אחדים, שבועות מספר, ציווה על גירושם של כל יהודי צרפת. לשאלת היועץ המשפטי, אתה מדבר על כשירים לעבודה כאן. תשובת הנאשם, כן, נכון. לשאלת היועץ המשפטי, אתה מדבר על 90,000 יהודים. הנאשם, כן, סך הכל מצרפת, ארצות השפלה ובלגיה. אבל בישיבה שנתקיימה אצלך ב-11 ליוני 42, ציווית שיגורשו גם 10% מחוסרי בלתי כשירים לעבודה, ולכן המספר עלה ל100,000, נכון? זה תף 419. Jawohl, auch das stimmt. Und es steht auch hier ausdrücklich drin, dass Himmler das angeordnet hat. כן, גם זה נכון, וגם כאן כתוב בפירוש שהימלר הוא שציווה על כך. וכשנתת את ההוראה שיצורפו 10% בלתי כשירים לעבודה, ידעת שאלה יישלחו להשמדה מיידית. Das konnte ich mir denken, wenngleich es nicht gesagt worden ist. Ich hatte das gemäß Befehl weiterzugeben. זאת יכולתי לחשוב לי, אם כי לא נאמרו הדברים במפורש, עליי היה להעביר את הפקודה.
טוב, עכשיו נראה עוד קצת פרשת היחסים בינך לבין מיניסטריון החוץ שלך. ב-748, 929 שלנו, פנית למיניסטריון החוץ שלך בבקשה שייתן לך הסכמה לאסור את היהודים נתיני הונגריה הנמצאים בגרמניה. Jawohl, das stimmt. Es ist dem eine längere Angelegenheit vorausgegangen, wie ich aus dem Bezug entnehme. Es ist bearbeitet worden von Regierungsrat Suhr. כן, זה נכון, לכך קדמה פרשה ארוכה למדי, כפי שאני לומד מן הסימוכים. המטפל היה רגierungsrat זור. כן. משרד החוץ שלך לא הסכים. הנה ת-749. Jawohl, auch das stimmt. Das Auswärtige Amt hat auf dieses Schreiben von Suhr geantwortet, dass es nicht einverstanden ist, im Augenblick diese Maßnahmen auf Juden-ungarische Staatsangehörigkeit auszudehnen. כן, גם זה נכון, על שאלה הזאת של זור, ענה מיניסטריון החוץ שאינו מוכן להרחיב ולהכיל את הדבר הזה גם ברגע זה על יהודים בעלי נתינות הונגרית. אבל אתה התעלמת מאי הסכמתו של משרד החוץ וביצעת את המעצר. תסתכל, ת-763. Jawohl, auch das ist richtig. Einige einzelne örtliche Stellen haben sich nicht daran gehalten. כן, גם זה נכון, רשויות מקומיות אחדות לא נהגו לפיכך ולא שמרו על זאת. אל תגיד לי שרשויות מקומיות של הגסטאפו ברייש פעלו בלי רשות של המשרד המרכזי. Es ist wie bei Behörden aller Länder so, dass die nachgeordneten Dienststellen immer wieder mal Fehler machen und es immer wieder zu Unzulänglichkeiten kommt. Das ist in allen Ländern dasselbe und es ist auch das ewige Leid einer jeden Zentralinstanz. זה כמו אצל רשויות בכל המדינות קורה, ורשויות מקומיות שוגות וטועות. כך קורה בכל המדינות, וזה תמיד צערה של הרשות המרכזית. נו באמת, אתה רוצה לומר לנו שהשטאפושטלן ביצעו את המעצרים של היהודים נתינים הונגריים בלי שקיבלו ממך הסמכה? Ich will das nicht so krass in Abrede stellen, aber nach dem Inhalt dieses Vermerkes scheint es so zu sein. אינני רוצה להכחיש זאת סתם כך באופן גס, אלא נדמה לי שמתוך התרשומת הזאת משתמעים הדברים כך. אמרת לנו בעצמך שעניין נתיני חוץ היה עניין עדין במיוחד והצריך טיפול
ביניכם לבין משרד החוץ, ושבזה אפילו אתה ולא מילר בכבודו ובעצמו, ולפעמים אפילו לא היידריש או קלטנברונר יכלו להכריע. אתה רוצה להגיד לי שאיזה קצין קטן של איזה שטאפושטלה בעיר איזו גרמנית היה מכריע בזה על דעת עצמו במשטר אוטוריטטיבי כמו בגרמניה? אתה רוצה שמישהו יאמין בזה? Das ist menschlich durchaus möglich und verständlich. מבחינה Wenngleich es nicht hätte sein dürfen, dass eine örtliche Staatspolizeistelle nach Eigenermessen irgendetwas durchführt. Aber מבחינה אנושית זה אפשרי ביותר ויכול להיות ביותר, אף על פי שרשות משטרתית מקומית אסור היה לה מעיקרה לבצע ביצוע כזה, אולם die örtlichen Staatspolizeistellen haben ja neben den Weisungen des Reichssicherheitshauptamtes in ihrem Zuständigkeitsbereich auch auf Weisungen ihres höheren SS- und Polizeiführers arbeiten müssen. אולם משטרות המדינה המקומיות, פרט להוראות שקיבלו מן המשרד הראשי לביטחון הרייך, היו פועלות בתחום סמכותן גם לפי הוראותיו של מפקד בכיר של ה-SS והמשטרה. בישיבה שלך עם דנקר מראשון ליולי 42, רק עוד, סליחה, לבירור הדבר הזה. אחרי המכתב, תו 749, היית אתה צריך להוציא הוראה למשרדים המקומיים שלא לעצור בעלי נתינות הונגרית. האם זה נכון? Jawohl, ich kann mir auch gar nicht vorstellen, dass das nicht passiert wäre. Kann ich mir nicht vorstellen. כן, גם אינני יכול לתאר לעצמי שזה לא יקרה. אינני יכול לתאר לעצמי. Sollte es unterblieben sein, so wäre dies ein ausgesprochener Fehler. אילו נמנע הדבר ולא קרה, הייתה בכך שגיאה, היה בזה ליקוי ברור ומוחלט. טוב. בישיבה שלך עם דנקר מראשון ליולי 42 סוכם גם על המאמצים שיעשו לגירוש היהודים מן האזור של וישי. Das ist sehr leicht möglich, jawohl. Ich erinnere mich, ich habe die Akte im Augenblick nicht im Kopf, aber das, was drin steht, sagte ich ja schon, Okay. ist authentisch. כן. כן, זה ייתכן ביותר, אינני זוכר אומנם התיק איננו בראשי, אבל מה שאמור זה מקורי, נכון. ולא חיכית לאישור משרד החוץ וביצעת את הגירוש של יהודים מאזור צרפת הבלתי כבושה, ואחר כך ביקש רטקה את קנוכן שיורה לו איך לתרץ את הדבר בפני השגרירות בפריז. תסתכל, תף 450, 75 שלנו. Nachdem der grundsätzliche Befehl Himmlers übermittelt war, ist der Befehlshaber der Sicherheitspolizei und des SD in seinem Bereich zuständig und verantwortlich für die Deportationsmaßnahmen in seinem Befehlsbereich, nicht aber das Reichssicherheitshauptamt. Darum sind ja diese Weisungen in grundsätzlicher Hinsicht übermittelt worden von mir. Und dieses Dokument zeigt ja, dass sie sich auch örtlich irgendwie, dass sie örtlich bestrebt waren, sich zu arreglieren in dieser Angelegenheit. לאחר שהועברה
בפקודתו העקרונית של הימלר היה זה מסמכותו של כל מפקד משטרת ביטחון והסדה במקום, ועליו הייתה האחריות לביצוע הגירושים ולא על המשרד הראשי לביטחון הרייך. לכן גם הועברו ההנחיות העקרוניות האלה על ידי, והמסמך הזה מצביע על כך שגם מבחינה מקומית שאפו הרשויות המקומיות להסתדר בעניין זה. אולי שאלתי לא הובנה או לא תורגמה כהלכה. שאלתי היא זאת: המסמך מוכיח שהגירוש נעשה ללא תיאום עם מיניסטריון החוץ הגרמני, ואחר כך רטקה מבקש עצה איך יתרץ את הדבר בפני השגרירות הגרמנית בפריז, נכון? Jawohl, das stimmt. כן, זה נכון. וגם ביחס לגירושים מרומניה עקפתם את משרד החוץ שלכם. Davon wäre mir ohne Aktenstudium überhaupt nichts bekannt, aber selbst mit Aktenstudium ist mir auch darüber nichts bekannt. nichts bekannt. זה בלי לעיין בתיקים לא היה ידוע לי דבר על עניין זה, אבל גם תוך עיון בתיקים לא ידוע לי דבר כזה בכלל. טוב, נראה. בתף 1021, 181 שלנו, כתבת למיניסטריון החוץ שמדובר על גירוש יהודים כשירים לעבודה מרומניה, Arbeitsfähige. Jawohl, das stimmt. Müller selbst hat diese Urkunde unterschrieben, die ich abdiktiert habe. כן, זה נכון, מילר עצמו חתם על המסמך הזה אשר הכתבתי אני. Zur näheren Erklärung darf ich hinzufügen, dass dieser Angelegenheit dieses bekannte Handschreiben des rumänischen Vizeministerpräsidenten Mihai Antonescu an Richter vorausging. חכה, אנחנו נגיע לכל הפרשה. אני ברגע זה רוצה לדעת שלב שלב לגבי פרשת היחסים עם משרד החוץ שלך. להשלמה אולי עוד מותר לי להסביר כי עניין זה קדם לו אותו מכתב בכתב יד הידוע של ראש ממשלת רומניה מיהאי אנטונסקו המופנה אל ריכטר. ובכן, זה מכתב שאתה בעצמך חיברת והכתבת, נכון? Diesen Brief habe ich auf Befehl meines Amtschefs geschrieben, er selber hat ihn unterschrieben. מכתב זה כתבתי לפי פקודת ראש המשרד שלי, הוא עצמו חתם עליו. נו, תסתכל, בעמוד 1772 של הודעתך, על המכתב הזה אתה אומר, den habe ich abgefasst. זה נכון. Das ist unrichtig ausgedrückt, es müsste heißen, dass ich den auf Befehl abgefasst habe. Dann ja, ich habe auch gesagt, ich habe ihn auf Befehl geschrieben. את זה ניסחתי אני. תשובת הנאשם, כן, כאן לא התבטאתי אל נכונה. היה מקום להתבטא ולומר, זאת ניסחתי לפי פקודה. ואחר כך גם כתבתי אותו, כן. ומילר חתם את זה מפני שזה היה מכוון ללותר, ולכן לפי סדרי ההתכתבות זה צריך היה לשאת את חתימתו של מילר.
Nein, sondern das hing davon ab, ob mein Chef ein Orange-Doppelkreuz drauf machte auf den Entwurf oder nicht. לא, זה היה תלוי בשאלה אם ראש המשרד שלי סימן או לא סימן שם שני איקסים בצבע כתום. טוב, אני מסיק את זה רק מתוך מה שאתה בעצמך אמרת. אני קורא לך בעמוד 1772 למטה, 1773 למעלה. Den habe ich abgefasst, den habe ich abdiktiert. Sicherlich, denn das heißt ja 4b4. Außerdem ist es an Luther gegangen, nicht wahr? Millers hat es untergeschrieben. Das habe ich abdiktiert. את זה ניסחתי אני, את זה נכתבתי אני כמובן, כי כתוב שם 4ב4, ובפרט לכך זה הלך אל לותר, לא כן, מילר חתם על כך, את זאת הכתבתי אני. נכון. Jawohl, ich habe nichts anderes jetzt gesagt. טוב. כן, לא אמרתי אני דבר אחר כרגע. טוב. ובאותו יום, 26 ליולי 42, בו חיברת מכתב זה למשרד החוץ, כתבת להימלר באותו עניין את ת' 1023, שהוא אגב לידיעת בית המשפט זהה עם נון 60, זה הוגש פעמיים. אנחנו פשוט לא שמנו לב כאשר הסנגור הגישו שהמסמך כבר הוגש פעם. טוב, תודה. נון 60. כפי שתראה, באותו יום כתבת להימלר, וגם את זה אתה הכתבת, אשר בו נאמר כי גם יהודים בלתי כשירים לעבודה יצורפו למשלחים. שמש. Es geht nicht hervor aus dem Schreiben, dass ich diesen Brief abdiktiert habe. Aber ich will mich darüber gar nicht des Weiteren auslassen. Dieser Brief ist, wenn er am selben Tage abgegangen ist er mit dem anderen Schreiben von Müller befohlen worden. Denn ohne Befehl habe ich so etwas nicht machen können. אני לא הכתבתי את המכתב הזה לפי מה שמסתבר מתוך הסימון כאן, אך אינני רוצה להרבות דיבור על כך, כי אם יצא המכתב באותו יום, באותו תאריך, אז גם עליו ציווה מולר, כי אני מעצמי לא הייתי שולח מכתב כזה. תראה, בעמוד 2222 של הודעתך מדובר על המכתב הזה, ולס שואל אותך, אבל אתה חיברת את המכתב, aber wie gesagt, abgefasst war das nun von Ihnen. איישמן יבוא. וכפי אמור לנסח, ניסחת זאת אתה, איישמן כן. סליחה, 2222. ובכן, באותו יום, באותו עניין, אתה שולח שני מכתבים. מכתב אחד למיניסטריון החוץ, האומר כי כוונתכם לעסוק אך ורק בגירוש יהודים כשירים לעבודה מרומניה. ולרייכספירר אתם מודיעים שבדעתכם לצרף גם בלתי כשירים לעבודה, נכון? Ich habe das so bearbeiten müssen, wie die Befehle es mir besagten. כך היה עליי לטפל בדברים כפי שציוו הפקודות. Ich will diese Angelegenheit in keiner Weise irgendwie abstreiten. Die Details kann ich nicht angeben. Es ist bei diesem letzten mir gegebenen Vermerk nicht ersichtlich, dass er von mir ist. In der Zwischenzeit hatte ich Gelegenheit, durch das Aktenstudium
bedeutend genauere Kenntnisse und Erkenntnisse zu ziehen, sodass viele Stellen, die ich in meiner Aussage gesagt habe, nicht unbedingt mehr richtig und gültig sein müssen, wie dies auch klar bewiesen ist. אינני רוצה להכחיש כלל את הפרטים האלה, אולם מן התרשומת שהוגשה לי כאן לא מסתבר בבירור כלל וכלל שהתרשומת היא ממני. לאור העיון בתיקים הגעתי למסקנות ובאו לי ידיעות אשר בגללן עליי לשנות במקרים רבים מן הדברים שאמרתי בהודעתי המשטרתית, כי הדברים מוכחים כאחרים מאשר סברתי. תראה, כבר אמרתי לך, אין אני חושב שמיניסטריון החוץ הגרמני איננו אשם ברצח יהודים. ברור לי שהם אשמים ברצח, לא פחות מאחרים. אבל אתם אפילו את מיניסטריון החוץ שלכם ניסיתם לרמות כשהעניין נגע לדפורטציה של יהודים. זאת היא טענתי. ותודה בזה. Die Tarnungsbefehle, die Himmler erließ, kann ich nicht leugnen, denn sie existieren. Und die nachgeordneten Instanzen waren daran gebunden. לא אוכל להכחיש את פקודות ההסוואה והטשטוש אשר הימלר ציווה עליהן, כי הן קיימות, והרשויות הנמוכות יותר היו מחויבות לבצעם. תראה, פה אתה טועה. כל העניין של הרמאות שלכם כלפי משרד החוץ נודע למשרד החוץ מפני שהימלר שלח להם את המכתב שלך, ואז נתקבלו שני המכתבים, גם זה שדיבר על היהודים הכשירים לעבודה וגם המכתב שלכם אל הימלר. ואז היה הרוגז הגדול של קילינגר שדיבר עליך די מתודן פון הרן איישמן וכך הלאה. שיטותיו של אדון אייכמן וכו'. אז אל תזרוק את זה על הימלר, יש לו כבר די על מצפונו. אני מבקש שקט. Ich hatte mich nicht bezogen mit den Tarnungsbefehlen auf diesen gegenständlichen Fall, sondern im Allgemeinen hat Himmler die Tarnungsbefehle gegeben und hat sogar die Worte festgelegt, die zu benutzen sind. אינני מתייחס בדבריי על פקודות ההסוואה והטשטוש לפרשה הזאת במיוחד, אולם בהכללה ובדרך כלל יצאו פקודות אלה מלפני הימלר עצמו, והוא אפילו קבע בדרך כלל את לשון הדברים ואת הנוסח. וזה חל גם על רשויות הרייך השונות? Ich kann nur sagen, das, was ich selbst an diesen Tarnungsbefehlen hier vorgefunden habe, das bezieht sich auf alles. אוכל רק לומר מה שמצאתי כאן בעצמי בפקודות הסוואה וטשטוש אלה. אלה מתייחסות לכל. אבל בכל אופן, מן התשובה הזאת אני מבין שפה הייתה הסוואה של מישהו במשרד הביטחון הראשי כלפי משרד החוץ, כן? Es ist der Tarnungsbefehl vorgelegen. Und irgendjemand... וזה חל גם כלפי משרד החוץ הגרמני. Die Tarnung. כן. So verstehe ich das, jawohl. Aber durch einen Fehler offenbar des Personalbüros bei Himmler ist dieser Brief an das Auswärtige Amt gegangen. So verstehe ich das auch wieder. כן. אבל אני שם פקודת ההסוואה, כבוד בית הדין, ובכן גם את מיניסטריון החוץ הגרמני היה צריך להטעות. תשובת הנאשם, ההסוואה, כן, כך אני מבין זאת, אולם מתוך טעות אצל סגל עובדי
משרדו של הימלר, הופנה הדבר גם אל מיניסטריון החוץ. המשא ומתן בין רישטר לאנטונסקו בקשר לגירוש היהודים והמכתב שרישטר השיג מאנטונסקו היה אף הוא בהעלמה ממשרד החוץ, נכון? Das habe ich den Akten entnommen, aber auf Befehl seines unmittelbaren Vorgesetzten Killinger, wie Killinger das selbst bestätigt hat, dass Richter auf seinen Befehl die, ich weiß nicht, wie es wörtlich heißt, die Vorausarbeiten oder so etwas in die Wege geleitet hatte. זאת למדתי מן התיקים, ריכטר עשה זאת לפי הוראתו הישירה של הממונה עליו קילינגר, כפי שמודה בכך קילינגר בעצמו, כי לפי הוראותיו עשה ריכטר, אינני זוכר כבר בדיוק את לשון המסמך, הכניס לפעולה את פעולות התחיל בפעולות ההכנה. האם אמנם כך כתוב? Jawohl, wenn ich mich entsinne, ist es in demselben Schreiben, in dem Killinger sich über die Methoden der SS beschwert. כן, אם זוכר אני נכון, אז זה כלול באותו מכתב אשר בו מתאונן קיליגר על שיטותיו של ה-SS. Es ist einer der ersten Punkte und heißt ziemlich genauso, wie ich das eben sagte. זאת אחת הנקודות הראשונות במכתב, ולשונה פחות או יותר בדיוק כפי שאמרתי זאת אני. זה נכון, קילינגר לא רצה שהקרדיט הגדול להשגת מכתב אנטונסקו ילך כולו לזכותכם, והוא רוצה לייחס לעצמו את ההישג הכביר הזה. אבל האמת היא שרישטר עשה את זה בלי ידיעתו של קילינגר ועל פי הוראות הרייזישהייטסהאופטאמט, כפי שכתוב במסמכים. Das entzieht sich meiner Kenntnis, denn Richter verhandelte in der Regel nicht einmal mit Müller, sondern mit dem Chef der Sicherheitspolizei direkt. Und wenn der nicht da war, dann erst mit meinem Amtschef. Mit mir hat Richter kaum selbst verhandelt. Außerdem verhandelt er mit Schellenberg. זה אינו בתחום ידיעתי, כי ריכטר לא היה נושא ונותן אפילו עם מולר, כי אם ישירות עם ראש משטרת הביטחון וההסדר, רק בהיעדרו של ראש משטרת הביטחון וההסדר היה ריכטר נושא ונותן עם ראש המשרד שלי. איתי כמעט ולא בא כלל במגע, פרט לכך היה במגע עם שלנברג. חשבתי שנקודה זו כבר כיסינו, ואתה אמרת לי שמה שאמרת בהודעתך במשטרה לגבי רישטר, שהוא אחד מאנשיך ושהוא פעל לפי הוראותיך ברומניה, שזה נכון, הרי כך אמרת, רישטר war meine Leute da unten. יבוא, דסקתי שון, עמוד 1777. ריכטר היה אחד מאנשיי שם למטה, כן, כן, זאת כבר אמרתי. Ich sagte aber auch in derselben Aussage hier vor dem Büro 06, dass ich weiß, dass Richter der einzige Berater für Judenfragen im Ausland gewesen ist, der laufend zum Chef der Sicherheitspolizei des SD ging und vortrug. אבל גם אמרתי באותה הודעה ממש בלשכה 06, כי ריכטר היה היועץ לענייני יהודים היחיד, אשר באופן שוטף היה נושא דין וחשבון ומופיע אצל ראש משטרת הביטחון וההסדר ישירות. קיבלת דיווח מרישטר על פעולותיו? Jawohl, laufend. כן, באופן שוטף. גם על שיחתו עם מיכאי אנטונסקו? Jawohl, auch das. כן, גם זאת. גם על המכתב שקיבל ממנו? Ich habe den Brief nicht vor mir, aber ich glaube selbst auch das, jawohl. המכתב איננו לפניי אמנם, אך סבור לי שגם בזאת, כן. רישטר עמד איתך במגע גם במישרין וגם דרך קילינגר, נכון? הנה לך תף 1038, תף 1019, תף
ת' 1025 מגע ישיר. Das stimmt auch und das trifft zu. Aber in den grundsätzlichen Angelegenheiten hat Richter stets und ständig den Weg nach oben gefunden. Es lag dies auch in seiner Natur, denn er war unten unter Killinger selbstständig und hatte sich durch einen Referenten des Reichssicherheitshauptamtes nicht bevormunden lassen wollen. Das Ergebnis blieb auch nicht aus, er wurde tatsächlich ja dann Polizeiattaché. גם זה נכון ומתאים, אך מבחינה עקרונית תמיד מצא את הדרך אל למעלה, זה היה גם לפי טבעו, הוא היה הרי באופן בלתי תלוי נתון למרותו של קילינגר, ולא רצה באפוטרופסות של ראש מחלקה במשרד הראשי לביטחון הרייך. התוצאה גם לא איחרה לבוא, מינויו לנספח משטרתי. האם ריכטר לא היה חייב לדווח לך? Jawohl, das habe ich auch nicht in Abrede gestellt. כן, גם זאת לא הכחשתי. כן, זה גם כתוב בעמוד 3524 של הודעתך. והוא קיבל הוראות לא רק ממך, אלא אפילו מעוזרך, כמו למשל הוראות מזור ת' 1020 574 שלנו. Ich brauche dieses Dokument gar nicht eigens ansehen, Herr Generalstaatsanwalt, das stimmt auch. Das erhielt nicht nur Richter, sondern sämtliche im Ausland befindlichen, egal ob die Stellen nun Befehlshaber der Sicherheitspolizei und des SD hießen und sie dort Referenten waren oder ob es Berater bei den deutschen Missionen waren. נכון. כן, אדוני היועץ המשפטי, בכלל אין לי בעצם צורך לעיין במסמך הזה כדי לאשר זאת. הן לא רק ריכטר קיבל הוראה כזאת, כי עם כל אנשי חוץ לארץ, בין שהיו רפרנטים אצל מפקד משטרת הביטחון וה-SD, ובין שהיו בראטרים, יועצים אצל נציגויות החוץ הגרמניות. טוב, אז אחרי כל זה תסתכל עוד פעם בת' 1023 למטה, ותראה שריכטר הלך לאנטונסקו על פי הוראות המשרד הראשי לביטחון הרייך להשיג את המכתב. נכון? Das ist ein Auszug, es liegt das Originalschreiben, der Originalbericht von Richter vor, in dem er ausdrücklich schreibt, auf Befehl des Chefs der Sicherheitspolizei und des SD, unmittelbar oder mittelbar, ich weiß nicht, wie es wörtlich heißt. אז זאת תמצית, אבל ישנו גם המסמך כולו, כל מכתבו של ריכטר בו הוא כותב במפורש לפי פקודתו של ראש משטרת הביטחון וה-SD, ישירות או באופן או בלתי ישירות, אינני זוכר. טוב, לחבריי ולי לא ידוע מסמך כזה, אם תוכל לגלות אותו, אשמח שתראה לנו. Bitte, es sind zwei Berichte liegen hier vor, und zwar sind es Berichte Richters über die Unterredung, die er hatte mit Mihai Antonescu. In dem ersten Bericht, da schreibt er, dass auf Befehl, da geht es um die Einstellung der Auswanderung. Und zwar bezieht er sich hier auch auf den Chef der Sicherheitspolizei und des SD. Und im zweiten Bericht bezieht er sich wieder auf den Chef der Sicherheitspolizei und des SD. Ich weiß im Augenblick nicht, um was es hier geht. So viel mir es gegenwärtig ist, ich habe es erst vor wenigen Wochen, habe ich die Akten gelesen. Ist es, glaube ich, auf der ersten oder zweiten Seite dieser Berichte. לא, טוב, בבקשה. יש כאן שני דינים וחשבונות של ריכטר, אשר בהם דין וחשבון על ישיבותיו עם אנטונסקו. בדין וחשבון הראשון הוא כותב, המדובר הוא שם נושא הדין וחשבון היא הפסקת ההגירה, והוא מתייחס אל ראש משטרת הביטחון וה-SD. גם במכתב השני הוא שוב מתייחס אל ראש משטרת הביטחון וה-SD. אינני זוכר עדיין במה המדובר, מה תוכן הפרשה, רק לפני שבועות מספר ראיתי כאן את המסמך. זה בעמוד הראשון או השני.
מכל מקום תסכים איתי שרישטר לא הלך לאנטונסקו בעניין זה לפי הוראת השגריר. Wie das Kräftespiel der führenden Leute war, das entzieht sich meiner Kenntnis. Aber ich weiß, dass er grundsätzliche Dinge nicht mit dem Referenten besprochen hat, sondern grundsätzliche Dinge, sondern das ist ein Ausdruck des Auswärtigen Amtes. Ich muss mich hier beziehen auf den Originalbericht Richters, der sagt das genauer, denn wiederholt ist es vorgekommen, dass bei einer Berichterstattung herausgezogen aus irgendeinem Bericht es dann heißt, statt Reichsführer SS heißt es Reichssicherheitshauptamt oder irgendwie eine Formulierung oder SS-Hauptamt. Das ist nicht genau. Genau ist in dem Fall, sind in dem Fall die Berichte, die Richter heraufgeschickt haben. האם יש דוח של ריכטר? יש, אבל לא בעניין זה. איני יודע את משחק הכוחות ברשויות העליונות, אבל מבחינת עניינים עקרוניים לא דובר בזאת עם הרפרנט. בעניינים עקרוניים בעצם מסמך זה הרי הוא רק תמצית של מיניסטריון החוץ. יש לעיין במסמך המקורי בדין וחשבון של ריכטר, כי בתמציות כאלה של מיניסטריון החוץ קרה גם שבמקום לכתוב כהלכה רייכספיר אס-אס, כתבו שם נאמר המשרד הראשי לביטחון הרייך או איזשהו ניסוח אחר, המשרד הראשי של האס-אס. זה איננו מדויק. בשביל לראות את הנוסח המדויק יש להיזקק לדין וחשבון שכתב ריכטר עצמו. אתה יכול, הנאשם, אתה יכול לחפש את המסמכים האלה עד לישיבה הבאה, המסמכים שהזכרת פה. שנדע על מה אתה מסתמך שם. Jawohl. כן, כן, כבוד בית הדין. Jawohl, Herr Präsident, es sind deren zwei. יש שני מסמכים כאלה. כן, אבל לא בעניין זה. אגב, אתה קיבלת העתק מכל דוח שרישטר שלח על פעולתו, בין אם זה הלך אליך ובין אם זה הלך למיניסטריון החוץ, נכון? Jawohl, das stimmt. כן, זה נכון. עכשיו תגיד לי, על מה כועס עליך כל כך קילינגר בפסקה האחרונה של תף 1029? בפסקה השמינית, סליחה. Ich kenne diese Sache. Ich habe הפרשה ידועה לי. mich selbst gewundert, Herr Generalstaatsanwalt, und habe diese Angelegenheit zum Ziel eines intensiven Nachforschens gemacht. אני התפלאתי על עצמי על עניין זה, אדוני היועץ המשפטי, ועשיתי זאת לנושא של מחקר מעמיק. Und Reitlinger gibt hier einen, so scheint es mir, ausgezeichneten, quellenmäßig belegten Überblick über die Ursache dieser Angelegenheit. ונדמה לי שרייטלינגר נותן כאן באמת שפע של אסמכתאות שאפשר מהן לקבל תמונה כוללת לעניין זה. אולי נחדל להסתמך על רייטלינגר ונסתמך על ידיעתך. מה שכתוב ברייטלינגר אנחנו יכולים לקרוא כל יום, אבל לא כל יום אתה עומד בדוכן העדים להעיד. תספר לנו מה אתה יודע על זה. Ich weiß erinnerungsmäßig gar nichts darüber. Nein. אני מזיכרוני שלי אינני זוכר דבר על כך. Denn dieses Schreiben ist mir zu jener Zeit ja auch sicherlich gar nicht zugegangen. Das hat das Auswärtige Amt in ihren Akten vergraben gehabt. כי מכתב זה מן הסתם גם לא הגיע אליי בשעתו. מכתב זה היה בתיקיית מיניסטריון החוץ. הסברים של רייטלינגר או חוקרים אחרים, אם ירצה בהם בית המשפט, יוכל למצוא בעצמו. על כל פנים, אם הוא מאמץ לעצמו את ההסבר של רייטלינגר, הייתי רוצה לשמוע. כתוב בני אדם.
Jawohl. כן. Ich darf mir auch erlauben, Herr Präsident, diese Stelle nachzuschlagen im Reitlinger und sie bei der nächsten Sitzung zu den 2 Urkunden mit angeben. יותר לי אולי עוד כבוד אב בית הדין להרשות לעצמי לדפדף ברייטלינגר ובישיבה הבאה להגיש לבית המשפט את המקום בספר יחד עם שני המסמכים האחרים. תגיד לי, מדוע מיניסטריון החוץ שלך צריך להתנצל בפניך שהוא עשה פעולה בענייני יהודים שלא בהשתתפותך מפני שאתה לא היית בברלין אותה שעה? תסתכל, ת465 הפסקה האחרונה. 965 שלה. Das hängt zusammen mit der gegenseitigen Mitzeichnungs- oder Abzeichnungspflicht, die sowohl beim Reichssicherheitshauptamt im Hinblick auf Akten, aber auf Vorgänge bestand, an denen das Auswärtige Amt beteiligt ist und umgekehrt beim Auswärtigen Amt für das Reichssicherheitshauptamt, wofür das Reichssicherheitshauptamt ebenfalls am Rande beteiligt ist, wie das bei allen Behörden üblich ist. Das ist nicht die Antwort auf meine Frage. Warum muss man sich persönlich bei Ihnen darüber entschuldigen? Ginter konnte es doch tun. Miller konnte es doch tun. Warum muss man sich bei dem kleinen Eichmann entschuldigen? Das ist auf dem Dienstweg. Es ist ja bekannt, dass Statten die gesamte Korrespondenz über das Dezernat 4B4 geleitet hat. Aber Ihre Person kommt da hinein. Warum persönlich? Es heißt, zu Händen von Obersturmbannführer Eichmann oder Vertreter im Amt. Das ist Ja, das stimmt. Das ist die dienstliche Anschrift. Ja. Und was steht da? Was ist der Inhalt? איזה מספר זה היה? 496 שלנו? 465. 965 שלנו, אדוני. מה? 469. זה קשור בחובת החתימה בצוותא, החתימה ההדדית אשר הייתה חלה במשרד הראשי לביטחון הרייך בענייני תיקים או תכתובות אשר היה עניין בהם גם למיניסטריון לענייני חוץ, ולהפך אצל מיניסטריון החוץ גם כן הייתה חובה כזאת בעניינים אשר עניינו באופן שולי את המשרד הראשי לביטחון הרייך. זהו נוהג כללי של כל המשרדים. שאלת היועץ המשפטי, אבל זאת איננה תשובה לשאלתי. מדוע יש כאן מקום להתנצלות אישית בפניך? הרי גם גינטר יכול היה לעשות זאת. מולר, מדוע דווקא בפני אייכמן הקטן? תשובת הנאשם, כי במיניסטריון החוץ היה פונטדן מפנה את כל התכתובות האלה למחלקה 4ב4. שאלת היועץ המשפטי, אבל מדוע נכנסת כאן אישיותך שלך? מדוע זאת שאלה אישית? תשובת הנאשם, הדברים הופנו לידיו של אוברשטורמבאנפיורר אייכמן או לממלא מקומו בתפקידו. שאלת היועץ המשפטי, ומה התוכן? Ja, wollen Sie mir jetzt antworten? Es ist eine völlig normale dienstliche Angelegenheit und der Briefkopf ist völlig normal dienstlich. Ungewöhnlich ist zum Schluss Heil Hitler statt im Auftrage. Wer es geschrieben hat, weiß ich nicht. Von Daten kann es nicht sein, es muss irgendein anderer Sachbearbeiter sein. Sonst ist an dem Schreiben als normales, gängiges Dienstschreiben nichts Auffälliges zu bemerken, denn das war die Norm und das war üblich so gewesen. Umgekehrt hätte ich es, wenn der Fall eben umgekehrt gelegen hätte, genauso machen müssen. זאת תכתובת רגילה ביותר של תכתובת שירות, אפשר לראות זאת כאן בראש המכתב. הכל כהלכה וכשורה, הדבר היחידי שהוא יוצא דופן היא הסיומת הייל היטלר במקום הסיומת בתוקף התפקיד עם האופטראגה. זה מן הסתם לא כתב פונטדן, זה כתב ודאי אם הוא עובד מדור אחר, אבל פרט לזאת זו מכתב שירות רגיל אשר אין לציין בו שום דבר במיוחד. ככה היה הנוהל, ואילו היה הדבר להפך בכיוון ההפוך הייתי גם אני חייב להפנות את המכתב כך.
ובכן, זה רגיל ומקובל שמיניסטריון החוץ, המחלקה D3, תתנצל בפניך על כך שהיא פעלה בצרפת הבלתי כבושה בלי להתקשר איתך תחילה. אתה רוצה להגיד שזה כך צריך היה להיות? Das ist keine Entschuldigung des Auswärtigen Amtes, sondern eine Feststellung des Auswärtigen Amtes, dass die gegenseitigen Übereinkommen, die die Chefs getroffen haben, aus diesem Grunde nicht eingehalten werden konnte. Und außerdem darf ich noch bemerken, dass ich gar nicht absolut sicher bin, ob dieses Schreiben überhaupt zum Versand kam. Möglich ist es, möglich auch nicht, denn es trägt keine Paraphe. אין מיניסטריון החוץ מתנצל כאן, אלא מיניסטריון החוץ קובע כי מסיבות אלו ואלו אי אפשר היה לשמור על ההסכמים כפי שהוסכמו בין שתי הרשויות. לזאת עוד יותר לי להוסיף כי אינני בטוח כלל וכלל שבצורה כזאת ולא אחרת נשלח המכתב, מאחר ואין כל סימון ראשי תיבות עליו. Aber trotzdem darf ich bemerken, auf das Letztere möchte ich durchaus gar keinen Wert legen, sondern ich möchte wiederum feststellen, dass dieses Schreiben gar nichts Außergewöhnliches darstellt. Es ist auch keine Entschuldigung, sondern es ist eine formelle bürokratische Gepflogenheit. יותר לי עוד להוסיף שאינני נותן כל דגש בהערה שהעירותי זה עתה. אין כאן במכתב זה שום דבר יוצא מן הכלל, זהו גם לא מכתב התנצלות, אף אין זה מכתב התנצלות, זה נוהל בירוקרטי פורמלי רגיל ביותר. האם זיכרוני אינו מטעה אותי שבחקירה הראשית אמרת לסנגורך שזה דבר בלתי רגיל ביותר ושזה מוזר מאוד ואין אתה מבין כלל מדוע משרד החוץ כתב את המכתב הזה? Nein, es ist in der Tat außergewöhnlich, denn normalerweise wurden diese Gepflogenheiten immer eingehalten. Wie die Akten ja auch beweisen, denn am Aktenschluss muss im Verteiler die Mitzeichnungsorder sein, aufgeteilt nach den Dezernaten und nach der Zentralinstanz. Es liegt beispielsweise hier zufälligerweise eine Akte, ich glaube, sie hat die Nummer 9 oder 10 vor, wo der umgekehrte Fall ist, wo mein Dezernat einen solchen Verteiler aufweist und links... תעזוב את הפרטיילר ותעזוב את הדצרנט, אני מדבר על תוכן המסמך. האם נכון שבחקירה ראשית אמרת בדיוק את ההפך? שזה היה בהחלט בלתי רגיל לכתוב אליך בצורה כזאת. Das ist ebenso richtig, denn es wurde in der Praxis nicht, ja, und zwar aus dem ganz einfachen Grunde, nein, Herr Generalstaatsanwalt, sondern in der Praxis sehen die Fälle anders aus, als wie wenn ich einen einzigen Vorgang herausziehe. Es ist so, wie ich sagte, in allen Zentralinstanzen üblich gewesen. Es war ja die Vorschrift, nicht nur im Reichssicherheitshauptamt und Auswärtigen Amt. האם הבינותי נכון שהמשפט הראשון הוא שזה... לא, לפני, אבל הראשון לגמרי בכל הסדרה הזאת. לא, למעשה היה זה באמת דבר בלתי רגיל, כי המסמכים בדרך כלל היו מוגשים מרשות אחת לשנייה לחתימה בצוותא. לפי התוכנית, לפי רשימת התפוצה, היה כאן בכל מחלקה לעשות זאת, וגם הרשויות המרכזיות עשו זאת. יש כאן למשל מסמך שמספרו נדמה לי 9 או 10, ושם זה להפך. שם יש ממחלקתי
מסמך אשר ברשימת התפוצה כאן בצד שמאל, אשר יש בו רשימת תפוצה כזאת, ואשר בצד שמאל כתוב, כאן דברי שיסוע היועץ המשפטי, גם זה נכון, תשובת הנאשם, גם זה נכון, כי למעשה, ושוב דברי היועץ המשפטי, איך זה נכון, שחור ולבן כאחד, דברי הנאשם, למעשה היה זה אחרת, היה מכתב אחד, וכך היה נהוג בכל הרשויות המרכזיות, לא רק במיניסטריון החוץ. טוב. לא, אני מתקן. תשובת הנאשם למעשה זה נכון, כי יש כאן יוצא מן הכלל, כי בדרך כלל היה כל מכתב נחתם הדדית בצוותא על ידי הרשויות הנוגעות בדבר, וכאן היה מכתב אחד אשר לא נהגו בו כך, וזה היה נוהג מקובל על כל הרשויות המרכזיות וגם, ולא רק במיניסטריון החוץ. טוב, אדוני ימשיך. מותר לי על זה? כן, כן. תודה. החוזה בין בלב לדנקר לגירוש יהודי בולגריה נעשה לאחר שדנקר קיבל ממך אישור בשיחה טלפונית לעשות חוזה זה, נכון? Das Nähere muss sich aus den Akten ergeben. Was die Akten besagen, das stimmt. Ich selber weiß es auf Anhieb nicht. Ich weiß nur, was ich hier aus den Akten über diesen Fall Bulgarien gelesen habe. פרטי הפרטים מסתברים מן הסתם מן המסמכים, מה שכתוב במסמכים נכון. אני בעצמי בעל פה אינני יודע זאת, אבל מן המסמכים מסתבר מה שנעשה בהונגריה. Und zwar ist es ein Besprechungsergebnis zwischen Müller und Luther gewesen. Das geht hervor aus diesem. ולמעשה הייתה זאת תוצאת ישיבה שקיימו מולר ולותר, זה מסתבר מתוך המסמך. טוב. אבל דנקר דיבר איתך, נכון? ונתת לו אישור לעשות את החוזה עם בלב. הרי זה לא היה מעשה יומיומי שעשו חוזה לגירוש יהודים. זה היה דבר יוצא דופן. איך זה לא תזכור? Ich kann mich auch beispielsweise an das Antonescu-Übereinkommen nicht entsinnen. Das habe ich hier im Aktenstudium entgegengenommen. אני למשל אינני יכול גם לזכור על הסכם אנטונסקו, אשר אותו למדתי כאן מן העיון ולימוד התיקים. האם יש בכלל אדולף איישמן בלי דוקומנטים? או אדולף איישמן זה רק ה-1600 דוקומנטים שלשכה 06 הצליחה לאסוף? Wenn ich genaue Auskunft geben muss. Herr Präsident, diese Fragen sind eigentlich keine Fragen zur Sache und zur Aufklärung des Sachverhalts. Und ich bitte doch, den Ankläger zu veranlassen, Fragen zur Sache zu stellen und nicht Dinge zu bringen, die eigentlich nur am Rande liegen und nachher Beurteilung des Plädoyers sein sollten. כבוד אב בית הדין, הלא אין אלה שאלות לעניין ולבירור העובדות. אוכל לבקש את בית המשפט להניע את התובע לכך שיציג שאלות לעניין ולא שאלות שוליות. לא, דוקטור סבציוס, איננו חושבים ששאלות אלה חורגות מגדר חקירת שתי וערב נורמלית. Ich bin hier gezwungen, genaue und wahrheitsgemäße Auskunft zu geben. Das ist auch mein Wille. אני מוכרח לתת כאן תשובות ברורות ומדויקות, וזה גם רצוני. Wenn ich aus meinem Gedächtnis die Sachen vortragen wollte, dann würde das zustande kommen,
was in den 6 Bänden meines Verhörs ist. Das ist zum großen Teil völlig richtig. Aber ich habe hier versucht zu rekonstruieren. Heute, nach dem Aktenstudium, bin ich selbstverständlich in der Lage, die Dinge ganz anders zu schildern. Und ich wundere mich selbst, wenn ich mal eine Stelle in diesem Verhör lese, wie tölpelhaft und zusammengestottert, Sie selber sagten es einmal, Herr Generalstaatsanwalt, und ich gebe Ihnen völlig recht, ich die Sache damals von mir gegeben habe. Mangels Sachkenntnis aus Gründen der nicht vorhandenen Erinnerung. Es ist sehr schwer, in dieser ungeheuren Materie sich durchschwimmend zurechtzufinden. Und ich darf noch einmal sagen, ich dürfte es ja gar nicht wagen, bei dieser ungeheuren Materie überhaupt nur den Versuch einer bewussten Unwahrheit zu machen. Ich würde ja sofort über mich selbst stolpern. זה מה שאתה עושה כל הזמן. אילו רציתי להרצות את הדברים מזיכרוני, היה קורא לא אחת מה שקרה במשך 6 הכרכים האלה של הודעתי בלשכה 06. שם אמרתי דברים נכונים בדרך כלל, אולם הדברים היו משוחזרים, כי בלי התיקים ובלי עיון במסמכים לא אוכל לתאר אחרת אלא דבר כזה. ואז יצא לא אחת, כפי שציינת זאת בעצמך, אדוני היועץ המשפטי, שאני בצורה אווילית ומגמגמת וחושלת אומר כאן דברים, ולא אחרת יוכל להיות הדבר אם מזיכרון בלבד אומר מה שאומר. כי קשה ביותר לשחות ולהתמצא בים החומר הגדול הזה, אף לא העיז לומר דברים מידיעתי ללא הסתמכות על החומר, אחרת הייתי כושל כל הזמן ונופל. לא זכור לך מזיכרונך חוזה בין שליחך בבולגריה דנקר לבין בלב? שלחת את דנקר לשם, נכון? Das ist es ja. Ich habe ihn nicht hingeschickt, sondern Dannecker ist aufgrund eines Übereinkommens zwischen Müller und Luther nach Bulgarien gegangen. Das steht hier in dem Briefwechsel drin. Und es ist klar, dass Dannecker die grundsätzlichen Weisungen vor seiner Abreise nach Bulgarien bezogen hat und nach diesen Weisungen in Bulgarien verfahren ist. Am Ende stand eben dann so ein Übereinkommen zwischen ihm und dem Judenkommissar Belew. Das ist sachlich richtig. זהו זה, הן לא אני שלחתי את דנקר. דנקר הגיע להסכם כלשהו עם לותר לפני שנשלח לבולגריה, ובהתכתבות זה כתוב. דנקר קיבל את הוראותיו לפני צאתו לבולגריה, ושם בבולגריה פעל לפיהן, ולבסוף הגיעו לידי הסכם כזה בינו ובין הנציב לענייני יהודים ואלה. זה נכון מבחינה עניינית. את הוראותיו קיבל ממך. Das ist noch gar nicht raus, Herr Generalstaatsanwalt, ob er die von mir bekommen hat, ob ich sie überhaupt von Müller bekommen habe zur Weitergabe und ob Dannecker sie nicht direkt bekommen hat. זה עדיין לא התברר, אדוני היועץ המשפטי, אם קיבל אותם ממני, אם קיבל אותם ישירות, או אם קיבל אותם דנקר להעברה. אתה תעזור לי לברר את זה. קיבל אותם ישירות ממולר. ישירות ממילא. תעזור לי לברר את זה. קיבל אותם ממך או לא קיבל ממך? אני שואל אותך. Selbstverständlich bin ich auch befasst gewesen damit. Ich kann mich durchaus nicht rausziehen an der ganzen Angelegenheit. Aber das ist nicht im Fall Bulgarien alleine, sondern das muss ich für all diese Fälle feststellen. ברור מאליו שגם לי הייתה יד בדברים האלה, ואני יכול כלל וכלל להשתמט מן הדבר הזה, אלא שלא רק לגבי בולגריה הוא הדין, אלא בכל המקרים. תראה, לו נתת את התשובה הזאת לפני רבע שעה, היינו חוסכים זמן יקר. עכשיו תסתכל ב-939. תראה, כתוב שם שבהמשך לשיחה טלפונית איתך
עשה דנקר את החוזה המפורסם. נכון. עכשיו, מכיוון שאתה רואה את זה, אולי תזכור מה הייתה השיחה הטלפונית בין סופיה לברלין. Diese vermündliche Besprechung kann gar nichts anderes gegangen sein als die Mitteilung von Dannecker, dass das Übereinkommen mit Belew perfektioniert ist. Und daraufhin wird zweifellos, und das ist ja förmlich zwangsläufig, werde ich gesagt haben, dann einsenden dieser Übereinkunft. Das entnehme ich aus diesem Schreiben. נתת לו אישור, במילים אחרות, שהוא יכול לחתום את החוזה. Nein, das konnte Nein, ich ja das nicht. nicht. Es steht nicht drin, dass die Bestätigung erteilt worden ist. Dazu wäre ich auch nicht befugt und bevollmächtigt gewesen, zu tun. השיחה הטלפונית לא היה לה מן הסתם תוכן אחר, אלא הודעתו של דנקר כי אכן הגיעו לעמק השווה עם בלף, ואז עניתי אני מן הסתם, אינני יכול לתאר לעצמי זאת אחרת, אלא אם כך לשלוח את ההסכם. לשאלת היועץ המשפטי, לא, זאת לא, אין כאן אישור להסכם, לכך לא הייתה לי גם כל סמכות. כשקיבלת את ההסכם, האם הוא הניח את דעתך? Als ich das Übereinkommen erhielt, ist das wie üblich auf dem Dienstweg nach oben gegangen und sicherlich war es zufriedenstellend. נשאר אצלך, nicht nach oben, את דעתך הוא הניח, חשבת שזה טוב, שזה הישג, או חשבת שדנקר בטלן צריך היה להשיג מבלף תנאים יותר טובים? Nein, ich kann mir vorstellen, dass ich dienstlich zufrieden gewesen bin und denn zwar meine Zufriedenheit hier keinen Einfluss auf die Dinge gehabt hat, denn es kam darauf an, ob der Amtschef 4 und der Chef der Sicherheitspolizei des SD zufrieden sind. כשקיבלתי את ההסכם הזה, אז העברתי אותו מן הסתם אל הרשויות הגבוהות יותר, ולאחר שאלת היועץ המשפטי, לא, אני יכול לתאר לעצמי כי מבחינת השירות הייתי אמנם אני שבע רצון, אך לא הייתה לכך כל השפעה אם הייתי שבע רצון אני או לא, כי השאלה הייתה אם שבעי רצון היו ראש משרד 4 וראש משטרת הביטחון וה-SD. בהסכם הזה היה סעיף אשר לפיו התחייבה ממשלת בולגריה לא לדרוש לעולם בחזרה את היהודים האלה שהוסגרו לרייך. מה הסיבה? Dieser Grund wurde von oben generell angeordnet zu irgendeiner Zeit, als es mit irgendeinem Land Schwierigkeiten gab. Ich weiß aber nicht mehr mit welchem Land. סיבה זאת ציוו עליה מלמעלה באופן כללי כשנתעוררו קשיים כלשהם עם ארץ כלשהי, אך אינני זוכר איזו ארץ הייתה זאת. אבל אני אינני מדבר על ארץ כלשהי ועל קשיים כלשהם. אני מדבר על בולגריה ועל חוזה דנקר בלב. מדוע נכנס סעיף 8? מה מספר המסמך? תף 938. עשיתם חוזה לגבי יהודים כמו לגבי צאן שמעבירים לשחיטה, 20,000. אז אני רוצה לדעת למה. Wenn ich unbedingt eine Antwort geben muss, Ja, dann werde ich unbedingt. versuchen, das zu rekonstruieren. Ob es wahr ist oder nicht, weiß ich nicht, denn ich kann mich auf diese Dinge nicht entsinnen. אם עליי לתת, ומוכרח אני לתת תשובה, יועץ המשפטי כן מוכרח, אז אנסה לשחזר את הדברים, אינני יודע אם זאת תהיה תמונה נכונה, כי אינני זוכר אותם. טוב, לפי מיטב זיכרונך.
kann dieser Punkt nichts anderes bedeuten, als dass seitens der verantwortlichen Stellen im Reich Wert darauf gelegt wurde, keinen Juden, der mal aus irgendeinem Land, in diesem Fall Bulgarien, deportiert ist, wieder zurückkommen zu lassen, um etwa zu erzählen, was er erlebt und gesehen hat. Das ist die Antwort, die ich darauf geben kann. Ich weiß sie jedoch nicht aus Erinnerung, ich habe sie hier konstruiert. ואולי מפני שידעתם שהיהודים האלה ילכו למחנות ההשמדה ושאי אפשר יהיה להחזיר אף אחד מהם? ואז הבטחתם את עצמכם מראש כלפי הבולגרים? לא נחזיר לכם את היהודים. Ich darf noch einmal betonen, dass ich solche Anordnungen nie von mir aus getroffen habe. Ich darf aber bemerken, dass ich um diese Zeit auch gewusst habe, dass ein Teil der Juden vernichtet wird. Das habe ich aber an anderer Stelle schon längst zugegeben. Ja. נקודה זאת אין לה מן הסתם כל פירוש אחר, אלא שהרשויות המתאימות והקובעות בממלכה היו מעוניינות שלא יותר אף לא ליהודי אחד אשר כבר גורש לחזור לארץ אשר ממנה גורש, במקרה זה בולגריה, פן יספר את הקורות אותו ואת אשר ראה. זאת תשובתי לעניין זה, אך עליי לומר שאינני יודע את הדברים מזיכרוני, שחזרתי אותם כאן. ולשאלתו השנייה של היועץ המשפטי, יותר לי להדגיש כי הוראות כאלו לא נתתי מצידי, אך אעיר כאן גם שידעתי כי חלקם של היהודים האלה מועבר להשמדה, אך בזאת כבר בפרשה אחרת הודיתי. בזאת כבר הודיתי מזמן. באנדרה שטלה. מה? באנדרה שטלה. במקום קודם, אבל הוא אמר גם לפני, מה היה הגרמנית? כן. בזה כבר הודיתי במקומות אחרים מזמן. längst. כן, מזמן, לא, אני את השטלה רק התכוונתי שזה לא... An anderen Stellen meinen Sie hier in Ihrer Aussage, ja? Bitte? An anderen Stellen haben Sie das zugegeben. Sie meinen hier an anderen Stellen in Ihrer Aussage. Hier, jawohl, in meiner Aussage. כן. מקומות אחרים בעדותי. טוב, אז ניגש למסמך, הרי אתה כל כך סומך על מסמכים. הנה דף 874, המכתב הידוע של בנצלר, עם ההערה של רדמאכר, אייכמן schlägt erschießen vor. אייכמן מציע להמית בירייה. ותמיד אמרת, הדוקומנטים מדברים בלשון ברורה. מהם הכל נובע, בבהירות. הנה דוקומנט. Jawohl, es stimmt auch, dass Dokumente eine klare Sprache sprechen. Es kommt natürlich darauf an, dass der Bearbeiter nicht ein schlampiger Bearbeiter ist, sondern ein ordentlicher Beamter, ein ordentlicher und akkurater Aktenbearbeiter. Es ist dies nicht das einzige Dokument, das Rademacher in dieser schlampigen Form absetzt, sondern ich habe deren einige gesammelt und kann die Fehler angeben. Dazu darf ich bemerken, dass ich es ja sehr leicht hätte haben können, wenn ich mir lediglich den Inhalt der Aussage von Rademacher in Nürnberg zu eigen gemacht hätte. Aber auch diese habe ich nicht gebraucht, weil es den Tatsachen nicht entspricht und weil die Sinnwidrigkeit dieses Vermerkes aus der Erklärung, die ich gegeben habe, alleine schon herausgeht. Und außerdem, ich stehe unter Eid,
wird es auch noch wiegen, wenn ich sage, dass ich solch eine Erklärung nie gegeben habe. Und die Tatsache der Erschießung dann, durch wen und wie, das beweist ein Übriges. כן, גם נכון שהמסמכים מדברים בלשון ברורה. אולם ההנחה לכך היא שהמסמך יהיה כתוב וערוך בידי עובד שאינו עובד רשלן, אלא איש משרד טוב ודייקן. וידוע שרדמאכר היה רשלן בעבודתו המשרדית, גם אספתי סדרת מסמכים שתוכיח זאת. עוד יותר לי להעיר כי יכול הייתי בקלות לקבל את תוכן עדותו של רדמאכר בנירנברג ולעשות אותו לדבריי, אלא שאין עדותו שם תואמת את העובדות. ומתוכן הרשימה הזאת כאן התרשומת מסתבר מה ההסבר הזה. זאת ועוד, עומד אני כאן בשבועה ומעיד בשבועה, ועוד אוסיף להעיד בעדות זאת בשבועה, כי לא אני הוא אשר הכרזתי את ההכרזה המיוחסת לי, ועובדת היריעות בסופו של דבר על ידי מי ואיך תוכיח. כתב ידו של מי הוא המילים האלה? Ich denke, dass die in der Handschrift von Rademacher sind. סבור לי כי זהו כתב ידו של רדמאכר. הייתה לרדמאכר איזה סיבה בעולם לכתוב על מכתב רסמי שנתקבל מהציר את הדברים שהוא מייחס לך? למה יעשה את זה? עוד אין משפט נירנברג, עוד לא צריך לחפש שעיר לעזאזל, עוד לא מחפשים קורבנות. באותו זמן, בזמן העבודה, אז Oh ja, gerade das musste er machen, denn Weizsäcker selber war es gewesen, der sich seine Herren im Auswärtigen Amt vorknöpfte und sie gewissermaßen zur Raison brachte, weil sie mit ihren Ausdrucksweisen und Vorschlägen zu weit gegangen sind. Und ich sagte schon, hier ist nichts naheliegender, als dass Rademacher die Akten korrigiert hat. Es ist nicht die erste Aktenkorrektur. wann hat er sie korrigiert? Das weiß ich nicht, jedenfalls um die Zeit sicherlich, als Weizsäcker hier seine Leute zur Raison gebracht hat. Und Aktenkorrekturen in Behörden ist in keinem Land etwas Neues. Dazu kommt ferner, wenn ich die Macht gehabt hätte und hätte eine solche Anordnung treffen können, dann frage ich mich, wieso hat denn dann und warum haben dann die Stellen des Auswärtigen Amtes trotzdem und unabhängig davon noch solchen Wert darauf gelegt, mit Heydrich die ganze Angelegenheit zu besprechen? Und warum werde ich nicht genannt in den Angelegenheiten, die sich dann in Serbien abspielten, als diese 1200 Juden wirklich erschossen wurden durch die Wehrmacht? Alles das, glaube ich, sind Beweise, dass hier werde ich genannt, das ist richtig. Sonst habe ich in einem ganzen umfangreichen Aktenpaket, das aus vielen, vielen Akten besteht, werde ich mit keiner Wimper genannt, es sei denn ein einziges Mal, dass ich nach Serbien geschickt werden soll. Und selbst das wird rückgängig gemacht. כן, כן, זאת היה עליו לעשות כאשר גער וייצזקר באנשיו במיניסטריון החוץ ודרש מהם שיסבירו את מעשיהם באשר הרחיקו לכת יתר על המידה. זה סביר ביותר. אז תיקן לו רדמאכר בדיעבד את התיק. שאלת היועץ המשפטי מתי?
תשובת הנאשם, מתי? אינני יודע מתי, מן הסתם לאחר שנודע כי וייצזקר אינו שבע רצון מן הפעולות של האדונים האלה במיניסטריון החוץ. הן תיקוני תיקים, זה דבר של בכל יום בכל המדינות, זה איננו דבר חדש. אני ככה מבין את הדבר. מדוע אחרת היה על מיניסטריון החוץ לעמוד על כך שיהיה דיון ישיר עם היידריש בעניינים אלה? ועוד, מדוע אין מדברים עליי אישית כשאחר כך באמת מוציאים 1,200 איש אלה להורג בירייה על ידי הוורמאכט, על ידי כוחות הצבא? כל זה מוכיח, כאן נוקבים אמנם בשמי, זה נכון, אבל פרט למקום הזה אין שמי מופיע בכלל בכל מכלול התכתובת והמסמכים האלה, אף לא פעם אחת מזכירים אותי, רק פעם אחת כשמדובר הוא שאני אשלח לסרביה, אבל גם נסיעה זו לא יצאה אל הפועל. טוב, נעזוב את מכלול השאלות שלך, מדוע זה ומדוע זה ומדוע זה. אני בטוח שאתה יודע את כל התשובות לשאלות האלה. אבל אני אשאל אותך שאלה אחת. אילו זה היה זיוף, אז רדמאכר הסתכן בכך שעל ידי שיחת טלפונית פשוטה היה וייצקר מגלה מיד שזה לא נכון, שאיישמן לא הציע הוצאה להורג בעירייה, נכון? Das stimmt, es fragt sich nur, wann er diese Notiz gemacht hat. Und ich darf darauf hinweisen, dass seine eigene Aussage in Nürnberg bezüglich dieses Telefonats ganz anders lautet, als wie er sie hier זה לא נכון, לא נכון. הוא אומר שהוא דיבר איתך טלפונית והוא השתומם לשמוע ממך את המילה ואתה אמרת לו הרשיסן וסגרת את הטלפון. זה מה שהוא העיד. Nein, er hat hier einen ganz anderen Grund in Nürnberg angegeben, wie er ihn hier angibt. לגבי ההצעה שלך להוציא את יהודי סרביה להורג בעירייה במקום, הוא חזר בדיוק על מה שכתוב כאן. והוא השתומם ושאל אותך עוד פעם ואמרת לו הרשיסן וסגרת את הטלפון. זה מה שהוא העיד. ואתה רוצה לומר שהוא מסתכן בזיוף שאפשר לגלות אותו על ידי שיחה טלפונית פשוטה? Ich sage darüber hinaus, dass ich, obwohl es mir bewusst ist, dass ich unter Eid stehe, sage, ich habe nichts derartiges gesagt, mit keinem einzigen Wort. אז גם רדמאכר משקר. נוסיף אותו לרשימת המזייפים. שקט. יש לנו כבר רשימה ארוכה, מילדנר. Ich habe mehrere. כן. כולם מזייפים, רדמאכר גם כן. טוב, נוסיף אותו לרשימה. Es wird vielleicht noch eine Aktennotiz handschriftlicher Art von Rademacher in Erscheinung treten, wo er etwas behauptet, was durch ein Besprechungsprotokoll glatt widerlegt wird. טוב. את רדמאכר אינני יכול להביא לך פה לדוכן העדים, לפי מיטב ידיעותיי הוא נמצא באחת הארצות השכנות. זה נכון, השאלה היא ממתי התרשומת הזאת. בנירנברג אמר רדמאכר דברים אחרים לגמרי על תרשומת זאת מאשר נאמרים כאן. לאחר דברי היועץ המשפטי, לא, הוא נתן סיבה אחרת לגמרי בנירנברג מאשר נתן כאן. תשובה נוספת. אני טוען, אני אומר יותר מזאת. בידיעה ברורה שאני מעיד כאן בשבועה, אני חוזר ואומר שלא אמרתי את הדברים האלה, שלא אמרתי אף לא במילה אחת כדברים האלה.
Ich darf abschließen. הערתו של היועץ המשפטי, כי עוד, אם כן, את רדמאכר יש להוסיף לרשימת השקרנים. אולי תופיע כאן עוד תרשומת כתובה בידי רדמאכר, וגם זאת תוכח וגם לתרשומת זאת תהיה סתירה גמורה בפרטי קול של ישיבה המופיע כאן. Ich darf abschließend dazu bemerken, dass ich ohne mit der Wimper zu zucken diese Sache auf mich nehmen würde, wenn sie auf Wahrheit beruhen würde. Es kommt ja bei... להערת סיום עוד יותר לי לומר כי הייתי מקבל דבר זה על עצמי וללא כל ניע עפעף אילו היה זה נכון. אני רוצה לומר לנאשם אחת ולתמיד שהערות כלליות אלה אינן מוסיפות שום דבר. פעם אחת, פעמיים, אבל אנחנו חוזרים ושומעים את זה. אתה רוצה לומר שהזיוף נעשה אחרי המלחמה? שקט. טענתך היא שרדמאכר זייף את זה בתקופת נורנברג? Nein, das muss schon viel früher sein. Ich habe keinen Beweis dafür. Aber wenn ich habe mir die Mühe gemacht und habe den gesamten Vermerk analysiert und bin zu dem Ergebnis gekommen, dass dieser Vermerk während des Telefonates unmöglich gemacht worden sein kann. אלא אתה טוען ימים אחדים אחר כך, לא? ככה הבנתי אותך בחקירתך ראשית. Ich unterstellte, Herr Richter, dass das einige Tage darauf geschah, als im Auswärtigen Amt der große Krach losging bezüglich des Vorbeibennehmens der אז Leute. על זה שאל אותך היועץ המשפטי, היה קל מאוד ימים אחדים אחר כך לצלצל למשרדך ולברר את האמת. אז הוא הסתכן בזה, כפי שהיועץ המשפטי אמר לך. ועל זה ענית, זה תלוי מתי הוא זייף את זה. אז הבנתי שזייף את זה אולי שנה אחר כך או שנתיים. Das sicher, aber es ist sehr unwahrscheinlich. The Schulding was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. זה חתמת אתה. Nein, das stimmt nicht, denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה Obersturmbannführer, או אתה כתבנית. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.